ידיעות ראשוניות עדיין לא מומתות על תפיסה אולי של בני סלע, אסף זוהר כתבנו איתנו, אסף, מה אנחנו יודעים? אנחנו עדיין לא יכולים לבשר לכם בוודאות שהאנס בני סלע נתפס, אנחנו יכולים לספר על התפתחות דרמטית מהחצי שעה האחרונה בעיר נהריה, שם נתפס אדם שעל פי גורמים במשטרה נראה מאוד מאוד דומה לאסיר הנמלט בני סלע. תחילתה של ההתפתחות הדרמטית הזאת כאמור בשעה האחרונה, כאשר מחסום משטרתי בעיר נהריה לוחד רכב שנראה חשוד. ברכב היו שני אנשים, אחד מהם נמלט בריצה ולא נתפס, השני שכנראה היה זה שנהג ברכב הוא זה שנראה מאוד מאוד דומה לתיאורו של בני סלע. השוטרים במקום, שוטרים צפוניים שלא מכירים אותו, כנראה לא נתקלו בו מעבר לתמונות, אותן תמונות מפורסמות שפורסמו בשבועיים האחרונים, ניסו להתחיל לתחקר אותו, מכיוון שהוא נראה להם מאוד מאוד דומה. בהתחלה הוא טען שהוא בכלל ערבי, אחר כך הוא התחיל לבכות, לא לשתף פעולה, ולכן כרגע עדיין לא ברור. זה נראה מאוד מאוד אופטימי, במשטרה מאוד מאוד מקווים שסוף סוף שמו עליו את היד, אבל הם עדיין לא יודעים לקבוע בוודאות שזה האיש, מכיוון שהאיש לא מודה שהוא אכן בני סלע. מעבר לעובדה שהוא נראה דומה, הוא גם לא יותר מדי מתקשר עם השוטרים. כוחות גדולים, גם חוקרים, גם אנשים שמעורבים יותר לעומק עם הסיפור הזה, נמצאים כולם בדרך לנהריה כדי לנסות ולהביא את הבשורה שאולי אכן מדובר באיש ואכן המצוד הזה מגיע לסיומו, אבל כאמור בשורה התחתונה אין ודאות שמדובר באיש. אסף, יש לך מושג, יש ידיעה, האם המחסום הזה היה תוצאה, זאת אומרת, נועד לתפוס את בני סלע, או שזה היה מחסום מקרי של משהו אחר? אני לא יכול להגיד לכם, מכיוון שאני לא יודע בוודאות, וגם צריך להקפיד ולהיזהר, מכיוון שעל החקירה יש צו איסור פרסום, אז לא את כל הפרטים ניתן לומר, אבל בשורה התחתונה בודקים ומאוד מאוד מקווים במשטרה שאכן הצליחו לשים עליו את היד, בין אם במקרה ובין אם בעקבות חקירה. כן, צריך לומר, הוא נמלט בדיוק לפני שבועיים, ביום שישי לפני שבועיים, ומן הסתם, זאת תהיה שאלה מאוד קלה לבירור, אסף, אם זה אכן הוא, גם אם הוא יחיש, יש כל כך הרבה דרכים לאמת את זהותו, כך שמן הסתם אנחנו נדע תוך דקות ספורות. סביר להניח, כן. אוקיי, אסף, תודה. אנחנו כמובן מנסים לעלות מישהו במשטרה. בינתיים אנחנו נדבר עם כתבתנו, סיגל בן דוד. מה את יכולה להוסיף לנו, סיגל? כן, אנחנו יכולים להוסיף לכם לא הרבה בקשר לאימות ולוודאות שמדובר בבני סלע, בכל אופן בשעה הזאת, אבל כך זה מסתמן, כך בכל אופן על פי כל מה שהסימנים מראים כרגע, האיש שנתפס חשוד כבני סלע נמצא בתחנת המשטרה בנהריה. הוא עצור כרגע בידי שוטרי נהריה, כוחות גדולים של המשטרה. בעצם כל הסיפור הזה מתחיל מהשעה 3 אחר הצהריים, כאשר זה מתחיל בעיר טבריה, שם אדם מדווח לשוטרים על אדם חשוד שדומן על בני סלע ונוהג בהונדה לבנה. הרכב הזה נבדק, המספר של הרכב נבדק על ידי השוטרים, וזה מתגלה כרכב גנוב. מיד מוצבים מחסומים, אחר כך מגיעות, אחרי בערך שעתיים, מגיעות עוד ידיעות מאזור חיפה, מאזור זבולון, לכיוון נהריה, על עוד שתי נשים, שתי עדות שראו את המכונית הלבנה הזאת, ואדם שדומה לבני סלע ונוהג בה. מחסומים גדולים, של כוחות גדולים, מוצבים בכל אזור הצפון, בכל אזור נהריה, ועכשיו, ממש לפני זמן קצר, אנחנו מדווחים שיש אדם עצור, יש חשוד שדומה מאוד לבני סלע. אנחנו גם מדווחים שיש שם אדם שמתחזה לדובר ערבית. כלומר, הוא טוען שהוא בכלל ערבי, הוא לא בני סלע, אבל לפי כל הסימנים שאנחנו מקבלים כרגע מכוחות המשטרה, הם טוענים שככל הנראה, אכן החשוד, האנס הנמלט בני סלע, נמצא בידם. אני אדגיש שאין ודאות, אין אישור רשמי לדברים, אבל ממש בשעה הזו אנחנו מנסים לאמת את זהותו. צריך להזכיר שהעיר טבריה נמצאה על איזושהי מפה מסתורית שהייתה בתה של בני סלע, שנתפסה שם אחרי בריחתו. זאת אומרת, במובן הזה, אם זה אכן התחיל בטבריה, ואם זה אכן הוא, אז הוא הלך למקום שהוא תכנן. כן, אכן, הייתה מפה כזאת שלפני מספר ימים התגלתה בתאו. בתחילה חשבו שאולי זה סוג של הטעיה, מפה כזאת שנמצאת בתא של אנס שמתכנן בריחה, יכולה להיות גם סוג של הטעיה.
אבל כפי שאנחנו מבינים היום, יכול להיות שהוא הגיע לאזור רק עכשיו, יכול להיות שהוא הגיע באמת לפני מספר ימים, מן הסתם באזור הצפון הרבה יותר קל לו להתחבא, יש כאן הרבה מאוד יערות, הרבה מאוד פרדסים, שטחים פתוחים, כמו שאנחנו מבינים, הוא כנראה, ככל הנראה, אם באמת מדובר באותו אדם, הוא גם הצליח לגנוב רכב, הונדה לבנה כאמור, וכנראה הסתובב איתה במשך כל התקופה הזאת. אנחנו מנסים לוודא ולאמת את זהותו ככל שניתן בדקות הקרובות, אני בטוחה שיהיה לנו עוד מידע. כן, סיגל. סיגל, אנחנו רוצים להודות לך בשלב הזה, אסף זוהר עם עימות סופי של הידיעה הזאת, אסף. כן, 99.9% שאכן מדובר באיש, כך מודים בצמרת המשטרה, ואינדיקציה לכך אפשר לקבל מכך שבאמת כל צמרת המשטרה, צמרת שירות בתי הסוהר וגם השר לביטחון הפנים עושים כעת את דרכם לנהריה, והם לא עושים את הדרך סתם. הערכה היא באמת הגורפת שמדובר בבני סלע, שאחרי מצות של שבועיים הוא נתפס. מה שקורה בדקות אלה, היות והאיש שנתפס, שמאוד מאוד דומה לתיאורו, לא הודע בוודאות שאכן הוא בני סלע, אז כרגע, לפני דקות אחדות, נלקחה ממנו טביעת אצבע, והיא עושה באופן ממוחשב את דרכה כרגע למעבדת האפיס, מעבדת טביעות האצבע במטה ארצי בירושלים, כדי לקבל את האישור ואת החותמת הסופית, שאכן מדובר באיש, אבל להערכת גורמים בכירים שאיתם אני מדבר, אין להם ספק שמדובר בבני סלע, ושהמצוד הזה בעצם הסתיים. קיבלת גם תגובות רגשיות מהאנשים האלה, הם היו בלחץ גדול בשבועיים האחרונים. ללא ספק, והלחץ הזה, או ההתרגשות הזאת, פשוט מתפרצת עכשיו, באמת, גם השר לביטחון פנים עושה, פשוט יצא מארוחת השישי שלו ובנסיעה לכיוון נהריה, גם בכירים בשירות בתי הסוהר שגרים באזור, שמכירים היטב את בני סלע, כמו מפקד גוש שרון, תת גונדר נזים סבטי, שהיה בוועדת החקירה, וקצין הביטחון, מגיעים בדקות האלה לזהות את בני סלע בנהריה. גורמים בכירים במשטרה, כולם רוצים לראות אותו בעיניים, ואני מניח שגם להצטלם איתו, כי על ההצלחה הזאת הרבה מאוד אנשים רוצים להיות חתומים הערב הזה. אסף זוהר, תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואחר כך נמשיך לעדכן בעניין בני סלע. בני סלע נתפס, זאת החדשה של הערב הזה, אפשר לנשום לרווחה. סיגל בן דוד, כתבתנו בצפון, עם הדיווח שלך. כן, אנחנו מקבלים ככל שעברות הדקות יותר ויותר אישורים לכך שהסיוט הגדול של משטרת ישראל כנראה, ככל הנראה, מגיע באמת לקיצו בערב הזה. הוודאות היא מאוד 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 גבוהה שאכן מדובר באנס הנמלט בני סלע. ממש בשעה זו עושים דרכם למשטרת נהריה הרבה מאוד שוטרים מכל המחוז. הם אגב נמצאים כבר בכוננות משעות הצהריים, הקימו מחסומים, והדיווחים היו מה שנקרא דיווחים מאוד מאוד חמים, מאוד מאוד נקודתיים. אנחנו מקבלים דיווחים שגם צמרת המשטרה בדרכה לשם, כפי שגם הזכיר אסף זוהר. כך שככל הנראה מדובר אכן בסוג של ודאות, או קרוב לוודאי שמדובר באיש. נזכיר שאנחנו מדברים על אדם שזוהה בשעות הצהריים על ידי דיווח שמתקבל בתחנת טבריה, על אדם חשוד שדומה לבני סלע. הוא נוהג באונדה לבנה, שבסופו של דבר מתגלה כרכב גנוב, אחרי בדיקה שמבצעים שוטרי התנועה. מחסומים מוצבים באזור, לאחר מכן מתקבלים דיווחים נוספים על אותה אונדה לבנה באזור נהריה, באזור זבולון. מה שקורה בשעה זו שמתבצע בתוך תחנת נהריה זה סוג של תהליך של זיהוי, אישור ווידוא זהותו של האדם החשוד, אבל לפי מה שאנחנו מבינים, מדובר אכן באסיר הנמלט בני סלע. סיגל בן דוד, תודה. אסף זוהר, לך יש עוד פרטים. כן, אז חוב שלנו מהדיווח הקודם, בני סלע, או האדם שנחזה להיות בני סלע כמעט בוודאות מוחלטת, נתפס באופן אקראי, מקרי, לא על בסיס מידע מודיעיני מוקדם, אבל באמצעות עבודה משטרתית טובה. זה החל, כמו שסיגל החלה לתאר, בשעות הערב, בעקבות מה שמתקבל במשטרה על מכונית הונדה לבנה גנובה, שנגנבה באיזשהו מקום צפון בגליל המערבי, אני לא יודע להגיד לכם בדיוק איכן. התנהל אחרי הרכב הזה מרדף במשך זמן לא קצר,
כאשר באיזשהו שלב המשטרה הצליחה לסגור עליו, אבל כמה חשודים הצליחו להימלט מתוך הרכב. כעבור כמה דקות שהמרדף מתנהל ומצטרפים אליו עוד ועוד כוחות, יכול להיות שהייתה להם איזושהי תחושת בטן שמדובר במשהו גדול. כעבור כמה דקות מתקבל דיווח טלפוני למוקד 100 מאזרחים שראו אדם חשוד. הם לא חשבו ולא זיהו שמדובר בבני סלע, הם חשבו שמדובר באיזשהו בן מיעוטים, וכוחות של משטרה שהחלו לסגור על האיש תפסו אותו בסופו של דבר. כשהם תפסו אותו, הוא בעצמו טען כנראה שהוא ערבי, ניסה להסתיר את זהותו. באיזשהו שלב הוא החל לבכות, לא לשתף פעולה עם החוקרים, וכאמור גם עד לדבר האלה הוא לא, הוא לא מודה בוודאות שהוא אכן בני סלע, למרות שעל פי כל הערכות אכן מדובר באיש. תהליך הזיהוי לא הושלם ב-100%, ולכן הוודאות היא של 99%. והקטע המעניין, או אחד הנדבכים המעניינים בסיפור הזה, שהתפיסה הזאת תופסת את השר לביטחון הפנים אבי דיכטר בארוחת ערב עם קציני ושוטרי משטרת חיפה. אז כולם עזבו את הצלחות שלהם, אני לא אגיד לכם בדיוק באיזה מנה הם היו, אבל כולם עזבו את הצלחות, עלו על המכוניות וטסו לכיוון העיר נהריה כדי לחזות בפלא, באדם שנחזה להיות בני סלע אחרי שבועיים של חיפושים. אסף, אפשר אבל לקשור את התפיסה הזאת שאתה אומר שהיא קרתה באופן די מקרי לנוכחות המשטרתית המוגברת של השבועיים האחרונים? כי המשטרה, כמו שאתה יודע מצוין, ספגה הרבה מאוד ביקורת על כך שהנוכחות הזאת כביכול לא עוזרת בכלום, והיא רק נועדה כביכול לטייח את מחדל הבריחה. אז אין ספק שאפשר לקשור בין המקרים. המשטרה אולי בזכות הניעור שהיא קיבלה סוף סוף עושה את העבודה שלה, את העבודה הפלילית, הסיזיפית, ועובדה שאם היא מקבל דיווח על רכב גנוב וכל כך הרבה כוחות רודפים אחריו ונלחמים על, על הרכב הזה, ובסופו של דבר מצליחים לתפוס, אז העבודה שבהנחה והיא תוכח כנכונה ראויה באמת לכל הערכה, בסוף סוף עושים את העבודה שלהם. ולעוד מהלך משטרתי שגם עליו דיברו בלגלוג, וזה הפצת התמונה של בני סלע, כולל המודעות האלה, כי בסופו של דבר אלה היו אזרחים שזיהו אותו. זה אזרחים שלא זיהו את בני סלע. אזרחים שזיהו אדם שנראה להם חשוד, הם בכלל חשבו, על פי הדיווחים הראשונים שאני מקבל, שמדובר באיזשהו ערבי, בין מיעוטים. לא, אבל בדיווח להם הראשון מטבריה, מדובר באנשים, לפי מה שהבנו, אנשים שזיהו שזה בני סלע. אוקיי, אבל אני לא יודע אם אני יכול לקשור בין המקרים, כי בין טבריה לנהריה יש בכל זאת מרחק גדול. כן, אסף, תודה. אנחנו רק נזכיר שאנחנו דיווחנו בתחילת המשדר הזה בכלל חיפושים בנס ציונה. נתניה. נס ציונה. נס ציונה? נס ציונה. משהו עם נון היה, כן. לא, אבל רק מראה שהמצוד הזה באמת כנראה הסתיים באופן מקרי. סיגל בן דוד, עוד פרטים שאת יכולה להביא לנו, סיגל? כן, אנחנו ננסה איכשהו לסרטט, יש לנו עוד מידע וננסה לסרטט יחד איתכם את נתיב ההימלטות של היום לפחות, של בני סלע, שגם בסופו של דבר הביא לתפיסתו כפי שאנחנו מבינים. זה מתחיל באזור חדרה, הרכב הגנוב, אותה הונדה לבנה שאנחנו דיווחנו עליה קודם לכן, היא הונדה שנגנבה מאזור חדרה. לאחר מכן מזוהה אותה הונדה ומזוהה אותו אדם חשוד שדומה לבני סלע בחלק הצפוני של הכנרת, שם מזהים אותו מטיילים, רושמים את מספר הרכב ומתקשרים למשטרה. אחרי מספר שעות מגיע דיווח נוסף, הפעם מאזור קיבוץ כנרת. בקיבוץ כנרת מדווחת אישה שראתה אדם מסתובב בקיבוץ, בתוך הקיבוץ עצמו, דומה לבני סלע, תואם את התיאור שלו. כמובן שכוחות גדולים מוקפצים לאזור, מוצבים מחסומים, ומתחילה בעצם אותה מסכת של חיפוש, אותה מסכת שמוכרת לנו מכל השבוע. הוא מצליח ככל הנראה לחמוק, ואז מגיע לאזור נשר עם אותה הונדה לבנה, שם מגיעים שוב דיווחים. מנשר הוא ממשיך לכיוון נהריה, כנראה שהוא כבר מזהה את המחסומים, וממשיך לכיוון נהריה, אבל פרט אחד שאנחנו מקבלים עכשיו, אנחנו עוד לא יודעים לאמת אותו, ולכן נגיד אותו בזהירות, אבל מדיווחים שאנחנו מקבלים, היה עם בני סלע, ככל הנראה, אדם נוסף, מאזור הגליל המערבי, מכפר באזור הגליל המערבי, שדובר ערבית. כאשר השוטרים תופסים את בני סלע, מי שעכשיו חשוד כבני סלע כמובן, הוא מנסה לדבר איתם בערבית. אותו אדם נמלט
איכשהו נמלט מידי השוטרים, והם מצליחים לתפוס את בני סלע עצמו, את אותו אדם שנמצא עכשיו בתחנת נעריה, שמנסים ממש בדקות האלה לאמת את זהותו. כן, אני אזכיר שהייתה תזה שבני סלע הכיר מישהו בכלא, ויכול להיות שאלה האנשים שמסייעים לו. צריך להגיד שהאדם הראשון שנושם לרווחה כנראה בעקבות התפיסה הזאת זה דוד צור, מפקד מחוז תל אביב, שעבר שבועיים קשים מאוד. צורי, כמו שהוא מכונה המשטרה, הוא מועמד, היה מועמד מאוד מוביל למפכלות, ובעקבות השבועיים האחרונים, לפחות במתקפה התקשורתית, סיכוייו קצת פחתו, וגם ועדת ירון שעסקה ופרסמה רק אתמול את הממצאים שלה, תלתה איזושהי הערה פיקודית שאמור המפכל. השפרתיה ממש לא ברורות, ועד עכשיו נוסחו באופן הרבה יותר נחרץ בתקשורת מאשר בוועדה עצמה. נכון, אבל צמרת המשטרה כולה מן הסתם תתעסק עוד בבריחה הזאת, ו... ובתפיסה, עוד פרטים שאתה יכולה לאסוף לנו, סיגל? כי זה עושה רושם שהוא עבר הרבה מאוד יישובים ביום אחד. הוא היה מסומן מאוד מאוד נייד. סיגל כבר לא איתנו, אז אסף נחזור אליך. כן, אז עדיין מחכים לאינדיקציה הסופית, לפלומבה האחרונה, שאכן מדובר בניסלה. אבל כמו שאמרנו לכם, 99.9% שאכן מדובר באיש. הוא עד לרגע זה מסרב להזדהות, מסרב לשתף פעולה עם השוטרים, מסרב לדבר איתם, מסרב להגיד מילה כלשהי שאכן מדובר בו, אבל נלקחו מנטביעות אצבעות, רצו שוטרים מהבתים לפתוח את מעבדות הזיהוי הפלילי של המשטרה בירושלים כדי לוודא אכן שמדובר באיש, אבל כאמור אלה הערכות שהן כמעט סופיות ומוחלטות, וכנראה שהפרשה הזאת מגיעה לכדי... כי הוא מוצלח בערב הזה, אנחנו פשוט מחכים כמו כולם, כמו המפכ"ל וכמו השר וכמו הרבה מאוד שוטרים לפלומבה ולאישור הסופי שאכן מדובר באיש. מן הסתם אסף, אם זה אכן הוא, וזה אכן הוא, לפי כל האינדיקציות, תהיה לנו מסיבת עיתונאים מסוימת כן, היום, עכשיו, או מקסום מחר. עכשיו רבים יסוסו לדבר. אנחנו יוצאים לעוד הפסקת פרסומות, ונחזור עם עוד פרטים על תפיסתו של בני סלע. דיווחים על תפיסתו של בני סלע בנעריה אחרי שעבר, אולי, זה עדיין לא סגור, מסלול טיול מאוד מעניין היום. סיגל בן אביד, כתבתנו, את מביאה את הפרטים. כן, נכון. אנחנו לא מקבלים שום אישור רשמי, אגב, מהמשטרה. שום דבר שיוצא באופן רשמי וודאי, אבל כל העדויות, כל הסימנים, כל הרמזים מובילים לכך שאכן מדובר באותו אנס נמלט שהמשטרה מקיימת מצוד אחריו כבר כשבועיים, אותו בני סלע, הסיוט של משטרת ישראל. זה מתחיל שוב, זה מתחיל בשעה 3 אחר הצהריים באזור חדרה, נגנב משם רכב, אחר כך הוא נצפה בחלק הצפוני של הכנרת על ידי אזרחים שרושמים את מספר הרכב, מגלים דושייה גדולה. לאחר מספר שעות מגיע גם דיווח מקיבוץ כנרת על אנשים שרואים אותו מסתובב בתוך הקיבוץ, ואז כמובן מוקפצים כוחות גדולים של משטרה. הם לא הוקפצו קודם לכן, אגב, משום שבמשך כל השבועיים האלה זרמו כל הזמן רסיסי מידע של אזרחים שמתקשרים, וזה פשוט היה נונסטופ, אי אפשר היה לעצור את זה. כל הזמן היו אזרחים שהתקשרו ודיווחו שהם רואים את בני סלע, כמובן שכל מידע כזה נבדק, אבל הכוחות היו מצומצמים. אחרי שמגיעים שני רמזים מאזור הכנרת, מאזור טבריה, אז מוקפצים אכן כוחות גדולים של משטרת המחוז הצפוני. הוא מצליח לחמוק כאמור, הוא מגיע לאזור נשר, לאחר מכן ממשיך לאזור נעריה, שם הוא נתפס. לפי המידע החדש שאנחנו קיבלנו לפני ממש כחמש דקות, היה איתו אדם נוסף, שככל הנראה הוא תושב אחד הכפרים באזור הגליל המערבי. הוא לא נתפס, הוא הצליח להימלט, אותו אדם שנתפס הוא בני סלע. ושוטרים ממשטרת, מאזור המחוז הצפוני מדווחים שאותו חשוד שנמצא עכשיו בתחנת נעריה מבקש רופא לתא המעצר, אומר שהוא חש ברע, הוא אוחז בליבו ובחזה הוא מכחיש שהוא בני סלע כמובן. אז לכן אנחנו עדיין נזהר בדברנו, אנחנו עוד לא קיבלנו שום אישור רשמי ושום ודאות, אבל ממש בדקות אלה כמובן, אני מניחה, בדקות הקרובות שתצא איזושהי הודעה. סיגל בן דוד, תודה. תודה לפי ההתפתחות של המסלול הזה, כמו שאנחנו שומעים עליה, פרט ל-14 מעשי האונס, גם יש גם עבירות תנועה שמצטרפות לזה בערך, כן. מסתרע על חצי הארץ. אנחנו עכשיו על קו הטלפון נמצא חיים פנחס שוגון, ערב טוב לך. ערב. אתה איתנו? אני פה.
כן, כן, אני אתכם. אתה לשעבר ראש מחלק בילוש במשטרת תל אביב, היית פעם שותף למצוד, אולי לא בסדר גודל כזה, אבל מהסוג הזה, אחרי אסיר נמלט? א', הייתי שותף, הייתי אחראי על מצוד כזה, אחרי אנס סדרתי אחר, בשם דני קאט, שגם אז לקח לנו שבועיים לאתר אותו ולתפוס אותו. והיה מצוד כזה, וגם הייתי שותף למרדפים אחרים, אחרי אסירים שברקו מבתי סוהר. כמו הרצל אביטל לדוגמה. תנסה לתאר לנו את הפרוצדורה של מה עושה המשטרה עכשיו, השוטרים שעומדים בקשר עם אותו אדם שהוא בני סלע, אלא אם כן קרה פה משהו מאוד יוצא דופן. כרגע השוטרים פשוט מה שצריכים זה לבודד אותו ולזהות אותו. לבודד אותו זה לא בעיה כרגע. הוא נמצא בתוך תחנת משטרה שאני מעריך שסביבו יש יותר מעשרות שוטרים. הוא כבול ידיים רגליים, ואני בטוח שהוא גם עזוק לעוד איזה שני שוטרים. ומחכים לזיהוי שלו, שיגיע או על פי תת א', טביעות אצבע, או שמישהו שמכיר אותו אישית. ברגע שיגיע, תגיע היחידה החוקרת, היא תעביר אותו למשטרת מחוז תל אביב, שם יחקירו אותו במשך הלילה ומחר, ולאחר מכן יעבירו אותו ישירות לנחשון, יחידת נחשון של שירות בתי הסוהר, שתעביר אותו אל בית הכלא, שם הוא יבלה את השנים הבאות. טביעות אצבע שמועברות במחשב או בפקס, זה מספיק מדויק בשביל לתת זיהוי ודאי? באמצעים שיש היום בידי המשטרה אין בעיה לזהות אותו. אני פשוט מתאר לעצמי שביחידות המשטרה השונות שלא כרגע פעילות מביאים את האנשים שצריכים להגיע ולבצע את השוואת הנתונים. זה לא אנשים שעובדים 24 שעות, ואני מניח שזה המעט פרוצדורות שמעכבות את העניין. טוב, רק נגיד שאסף זוהר כתבנו מדווח לנו שיש זיהוי סופי של האדם הזה כבני סלע, אנחנו כבר נצרף אותו גם לשידור. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת, באופן גס, פחות או יותר, על איזה עונש נוסף בני סלע מסתכל עכשיו? מה הוא עומד לקבל במשפט שיערך לו על אותה בריחה? אני מתאר לעצמי שבדרך כלל על בריחות כאלו נשפטים בין שנה לשלוש שנים, העונש הוא לא משמעותי, אבל העונש הזה הוא תמיד מצטרף לעונש שהיה, זאת אומרת זה לא חופף את העונש שהיה, והוא יבלה עוד כמה שנים בבית סוהר. ודבר נוסף זה שלילת חופשות שהייתה צפויה לו בשלב מסוים כשהיה גומר איזשהו תקופת עונש והיה עובר לשלב השיקום, אז השלב הזה עכשיו נגמר לו, וגם הוא לא יהיה זכאי בהמשך כנראה לשליש. וזה סך הכל, אולי הבריחה הזאת תביא לתועלת הציבור בסופו של דבר, שיבלה יותר שנים מאחורי הסורג ובריח ולא יחזור לרחובות. חיים פנחס, תודה. צריך לומר שליש, זה 12 שנים כאילו, כן, תוך 35 שנה, כן. שקיבל... לא ברור אם הוא היה מקבל את זה ככה או ככה, אבל זה 12 שנה בכל מקרה. הוא היה מקבל, אני מכיר הרבה אנשים שקיבלו את השליש הזה. חיים פנחס, תודה. הוא היה מקבל את השליש הזה. תודה רבה לך. יעקב שן, שלום. אתה היית אביו המאמץ של בני סלע לפני שנים ארוכות, כאשר ניסית אתה ואשתך לעזור לו, ילד שהיה כבר אז עם בעיות ברמת הגולן. אתם כבר הרבה שנים לא בקשר איתו, נכון? נכון. וכשאתה שומע את הידיעה הזאת, זה עושה לך איזשהו חשק לבוא, לדבר איתו, לנסות אולי להבין יותר מה עובר עליו? לא, זה לא עושה לי שום חשק. הוא היה אצלנו שנתיים, ניסינו לעזור לו, לגדל אותו ולעזור בחינוכו, אבל יותר מזה, ראינו שזה מקרה יותר מדי קשה והוא לא הצליח להשתלב עם הילדים, ולכן הוא עבר למקום אחר. וזה כמובן לא עושה לי שום דבר, אני שמח שהוא נתפס, ואלפי אזרחים מדינת ישראל יכולים לשמור עכשיו בשקט. ברור. יעקב שן, תודה רבה לך. אסף זוהר מצטרף אלינו כאן באולפן, כתבנו ענייני משטרה. בוא תעשה לנו סדר באמת, איך זה קרה מהרגע שבו התחיל המצוד עד הרגע שהוא נתפס. אז ברשותך נתחיל בשורה התחתונה, שיש זיהוי סופי וודאי שמדובר בבני סלע. עדיין לא זיהוי של... על פי טביעת אצבע? לא, עדיין לא לפי טביעת אצבע, אבל לפי אנשים שמכירים אותו שנים רבות. כמה וכמה אנשים שגרים באזור ומכירים את בני סלע הגיעו למקום. הראשון שבהם היה תת גונדר נזים זבייטי, שהוא מפקד גוש שרון של שירות בתי הסוהר, שמכיר את בני סלע שנים רבות,
לפחות בוא נגיד 6 שנים מבתי כלא שונים שהוא היה בהם, וזבטי פיקד עליהם, הוא הגיע למקום, הסתכל עליו ואמר, זה האיש בני סלע, ברור לי שזה הוא. וכמו שאמרת, זבטי היה חבר בוועדת הבדיקה. כן, וזוהי מעין סגירת מעגל, אז הוא זיהה אותו, כרגע מחכים לאישור הסופי, אותה טביעת אצבע, שאני מניח שתגיע בדקות הקרובות. מפכ"ל המשטרה, לפי מה שאני מבין, צריך להיות שם בדקות הקרובות. גם השר לביטחון הפנים, ואני מניח שבזמן הקרוב אנחנו נראה גם את התמונות של שניהם מחייכים אולי לידו, וסוגרים את המעגל שלהם בסיפור הלא נעים הזה. אין שום אינדיקציה אם בשבועיים הללו הוא ביצע עבירות, מן הסתם, כי בשלב הזה הוא עדיין מכחיש שזה בכלל הוא. נכון, עבירות אתה מתכוון לעבירות מין. אז, עבירות מין או כל עבירה אחרת. אז אני מניח שאם הייתה איזושהי עבירת מין מהסוג או מדפוס הפעולה שלו, היינו יודעים על זה במהלך השבועיים. למרות שיש צו איפול. אנחנו לא יודעים. לא, הצו איפול עדיין הוא קיים, אבל אני יכול להגיד לך שלא ידוע על איזה שהן עבירות שמייחסים אותן אליו. כנראה שהוא היה עסוק בשבועיים האלה רק במנוסה, ולראיה הסיפור המדהים מהיום הזה, שהוא כנראה גנב רכב, לא כנראה, כמעט בטוח, גנב רכב מסוג הונדה בצבע לבן, ופשוט טייל איתו באזור הצפון, זוהה על ידי לא מעט אזרחים כנראה, ובסופו של דבר המרדף בנהריה בערב הזה לפני משהו כמו שעה, שהסתיים כאמור בהצלחה. אבל כמו ששמענו דיווח קודם, היה איתו מישהו שכנראה נמלט, זאת אומרת, כרגע גם אין אינדיקציה מי עזר לו. נכון, וזה מאוד מאוד מעניין. ברכב הזה שנתפס היו, שנועל אחריו המרדף ונתפס בסופו של דבר היו לפחות שני אנשים שאחד מהם הוא בני סלע. האדם השני כנראה היה איזשהו בן מיעוטים, תושב אחד הכפרים בגליל המערבי. איך יודעים את זה אם לא תפסו אותו? זאת אחת האינדיקציות, כי היה איזשהו מגע איתם, כלומר סגרו על הרכב, הקיפו אותו, ניהלו אחריו מרדף, יש אנשים, אזרחים שראו, והוא הצליח, הוא הצליח לברוח מהרכב לשוטרים, וכנראה שזו הערכה שלהם, שבכך מדובר, זה לפחות מה שאני יודע. האדם השני כאמור, בני סלע, עד לרגע זה לא מודה, זה אני, הוא לא מתקשר, הוא לא מדבר, אבל כאמור, אנשים שבאו וראו אותו ומכירים אותו מעבר, קבעו, זה האיש. אסף, תודה, תישאר איתנו. אסף חפץ, מפכ"ל המשטרה לשעבר, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב מצוין. מה הניסיון העשיר שלך, זה הדפוס השגרתי, השכיח של תפיסת אסירים? לא, כל אסיר נתפס בצורה שונה. אין ספק שפה, א', עבודה טובה של המשטרה, ב', עבודה טובה של האזרחים. ערנות האזרחים ושיתוף פעולה עם המשטרה, זה היה האלמנטים העיקריים שהיו צריכים להביא לתפיסתו, והם גם אכן הביאו. אני מקווה שהלאום שנעשה על המשטרה יפחת כרגע, ויבינו שיש לנו משטרה אחת, צריך לשמור עליה, ולא להתלהם ולהכפיש אותה, כמו שהם ראינו בידיעות אחרונות, עיתון ללא שום פרופורציות, פשוט מתפרע, הייתי אומר. אסף חפץ, לטעמך ומניסיונך, זה מוריד מהלחץ שנוצר גם במבט לאחור, זאת אומרת גם בחקירה ובמסקנות האישיות שיהיו בעקבות הבריחה של בני סלע? תראה, בעיקרון, כמובן שזה מוריד את כל הלחץ. אני סבור ש... אסף, תמשיך עוד שנייה. אני רק רוצה להגיד לצופים שלנו שאנחנו רואים תמונות ראשונות של תחנת המשטרה בנהריה באמצעות הדור השלישי. כאשר התמונה תתחדד, נספר לכם יותר עליה. אסף חפץ, תמשיך בבקשה, סליחה. כן, אני אומר שהדברים קיים לפתחו של מפכ"ל המשטרה. אם אני הייתי מפכ"ל משטרה, הייתי מייחל שהוועדה תעביר את האחריות לטיפול בבעיות משטרה למפכ"ל, ואכן כך זה נעשה, ואני מברך על ההחלטה הזאת, כי אני חושב שבסופו של דבר המפכ"ל הוא זה שצריך לטפל ביהודים כאלה ואחרים, הוא יש לו את האינסטנציות המתאימות המשמעתיות שהוא צריך בהם לטפל. ללא ספק התפיסה הזאת מורידה בהרבה מאוד את הלחץ ומחזירה באיזשהו מקום את היוקרה למשטרה. זאת אומרת, היא יכולה להשפיע גם על טיב, הרי בסופו של דבר נאמר שאחרי הדוח של ועדת ירון, הדברים עוברים למפכ"ל קרדי שיחליט את ההחלטות האישיות. יכול להיות שזה משפיע על חומרת ההחלטות האישיות שהוא יקבל? תראה, זה מוריד ממנו את הלחץ, זה מוריד מהמשטרה את הלחץ, וללא ספק, אני חושב שגם כך הוא היה מקבל את ההחלטות הנכונות, גם בלי זה, אני חושב ש... מפקד משטרה כמו המפכ"ל הוא יודע לעמוד בלחצים ולעשות את, את, את השיקולים המתאימים ולהעביר את המסר הנכון לשוטרים דרך ההחלטות שלו. לכן
באיזשהו מקום זה מוריד את הלחץ. עד עם זאת, שיקול דעתו הוא גם צריך לא להתעלם, אבל לראות את הדברים לאשורם ובהתאם לכך להחליט. אסף חפץ, מפכ"ל המשטרה לשעבר, תודה רבה לך. התמונות שראיתם מקודם באמצעות הדור השלישי, לא התמונות הללו, היו של תחנת המשטרה בנהריה. אנחנו תכף נחזור לתמונות ההן, יש שם כמובן הרבה מאוד אנשים, מה ניתן לראות את זה מאוד בבירור, את התכונה שקיימת באופן טבעי שם. סיגל בן דוד, כתבתנו, מצטרפת עם פרטים נוספים, סיגל. כן, אנחנו מקבלים פרטים נוספים, כמובן נגיד אותם שוב במלוא הזהירות, אבל אנחנו מקבלים פרטים שאם אתם זוכרים, קודם לכן אנחנו ציירנו, ניסינו לסרטט את נתיב ההימלטות שלו נכון להיום בכל אופן. אמרנו זה התחיל בחדרה, אחר כך עבר לאזור הכינרת, לאחר מכן לאזור נשר. ובכן, ממה שאנחנו יודעים כרגע, באזור נשר יש קרובי משפחה, גרים קרובי משפחה של בני סלע, וככל הנראה שקרובי משפחתו הם אלו שהביאו גם ללחידתו. הוא מגיע לקרובי משפחה באזור נשר, לא ברור איזו קרבה זו בדיוק, קרבה ראשונה או יותר מזה. הוא מגיע אליהם היום בשעות אחר הצהריים, ומיד לאחר, הוא משתהה שם משהו כמו חצי שעה, מיד לאחר שהוא עוזב את המקום, מתקשר קרוב המשפחה למשטרת נשר ומודיע להם, חבר'ה, בני סלע היה פה ממש עכשיו, וזה ודאי, וכדאי שאתם תגיעו, ומיד כמובן לאחר מכן מתחיל המצוד הגדול ביתר סט. אז ככל הנראה, כפי שזה מסתמן עכשיו, משפחתו של בני סלע היא זו שבעצם הביאה ללחידתו בערב הזה. סיגל בן דוד, תודה רבה לך, זה מידע מאוד מעניין, שאנחנו, אני מסתם התעמלי על אימותו, שלפי המידע הזה, איזה שהם קובעי משפחה, אולי דרגה רחוקה יותר בנשר, אליהם הוא מגיע, הם אלה שמתחילים את המצות באמת ומדווחים למשטרה שהוא היה אצלהם. אנחנו רוצים לצרף לשידור הזו את רינה גרינברג. שלום רינה. שלום וברכה, מדברת רינה גרינברג. שלום. אני מבין שאת ראית אותו בעינייך? אני ראיתי את האוטו, חזרנו מכיוון שומרת לכיוון רגבה, פתאום היה אוטו בצד הכביש שנסע רברס בטיל בלי אורות. היה לו אור קטן קטן, כמעט נכנס בנו. המשכנו כמה מטרים וראינו מהר את השוטרים, היה שם מחסום. ראינו את השוטרים, הודענו להם, יש שם רכב שבורח לכם שהוא נוסע לאחור בלי אורות. הם לא הבינו מי נגד מי, מה קורה, וזה, התחילו לרוץ אחריו ברגל. המשכנו כמה מטרים עד המחסום, הודענו שם למשטרה שהייתה שוטרת עם מכשיר קשר. הודעתי לה, אמרתי לה, יש שם רכב שבורח בלי אורות בטיסה. תרוצו אחריו, תודי. ואז הם באמת, אנחנו המשכנו והיא הודיעה כנראה במכשיר קשר, והתברר שזה בני סלע, אני ממש נרגשת. אז הנה, בואי נחזור שנייה על הפרטים. את בדרך לרגבה... לא, משומרת הייתי לכיוון רגבה, לפני הרמזורים היה מחסום. ואז יש מחסום ואת רואה רכב שהוא ללא אורות בסביבות... בסביבות איזה שעה אנחנו מדברים? סביבות... 7:20 בערך, 7:30. את מצליחה לזהות את סוג הרכב, כמה אנשים יושבים בו? לא, הוא טס, הוא כמעט נכנס בנו. מה חשבתם שזה רינה? מישהו שבורח, מישהו שמחפשים אותו, ראינו מרחוק את המחסום, הייתי בטוחה שזה מישהו שבורח, עבריין או משהו. לא תיארתי לי שזה בני סלע, אבל ראינו שזה, ואף אחד לא היה על הכביש. אני הייתי עם אחי ברכב, ומה זה, רצנו לכיוון, טסנו עם הרכב לכיוון המחסום, והודענו עוד לשוטרת שם. היא לא הבינה מה קורה, ובאמת הזעיקה כנראה עזרה, ואז תפסו אותו. רינה גרינברג, תודה רבה לך על העדות הזאת. אני נרגשת משהו. אז תיקחי אוויר, כי הוא נתפס בסופו של דבר. זה עוד פעם, תמונות באמצעות מצלמות הדור השלישי מתחנת המשטרה בטבריה. הרבה מאוד אנשים, מן הסתם, רובם... נהריה, סליחה. מן הסתם רובם סקרנים שבאו לראות, לשמוע, יש חדשות גדולות, זה כבר תמונות אחרות, זה תמונות ארכיון. אסף זוהר עם עוד פרטים. כן, אז בני סלע, לפי התיאור שאני מקבל מרגע תפיסתו, לא היה כל כך דומה לתיאור הראשוני מהיום שהוא ברח, וגם לא כל כך לתמונה שלו שפורסמה. לפי מה שאומרים לי גורמים במשטרה, הוא נתפס כשהוא לובש דגמח ירוק, אני לא יודע אם צהלי או אחר, חולצה שחורה והפרט החשוב זקן. יש תמונות שלו עם זקן, ראינו אותם גם כתמונות ארכיון. יש תמונות שלו עם זקן, אבל זה לא התמונה המפורסמת שפורסמה בציבור. אז אלה, כך הוא נראה. דגמח ירוק, חולצה שחורה, זקן היה לא כל כך דומה לעצמו, ולכן הקושי הראשוני בזיהוי שלו, אבל אנשים שכאמור מכירים אותו, גם בשירות בתי הסוהר, גם במשטרה,
קבעו באופן ודאי סופי שאכן זה האיש והמרדף הזה הסתיים. אתה מקבל אלו שהן תגובות, אפילו לא בשם של קציני משטרה בכירים אחרי התפיסה? עדיין לא, ההיסטריה עדיין בעיצומה, כולם מנסים להגיע למקום, כולם רוצים לראות את האיש, כולם רוצים לוודא שאכן בכך מדובר. אני מניח שהתגובות הרגשיות יגיעו בקרוב מאוד, אבל אפשר לומר שיש המון המון התרגשות גם בקרב הקצינים הבכירים ביותר שעברו תקופה לא קלה בשבועיים האחרונים. אין עדיין מושג כיצד הוא שרד במשך השבועיים האלה, כי אם הוא אכן הגיע לאיזה קרובי משפחה מדרגה רחוקה בנשר, זה מעיד על איזשהם סמנים של ייאוש ומצוקה, אם הם גם הסגירו אותו לאחר מכן. כן, וזה מעניין, כי על קרובי המשפחה האלה בנשר לא ידענו ולא שמענו, ואני לא יודע גם אם המשטרה שמעה. במגבלות צו איסור הפרסום, אפשר לומר שהמשטרה עקבה וניסתה להגיע לכל אדם, חבר, בן משפחה מדרגה כזו או אחרת בשבועיים האחרונים. על נשר אני באופן אישי לפחות לא שמעתי, ואני לא יודע אם המשטרה שמעה, כי כפי ששמענו מעדות הראייה, בסופו של דבר בני המשפחה הם כנראה אלה שהתקשרו ונתנו את קצה החוט הראשון במרדף הזה, אבל זה פרט שיהיה באמת מעניין לבדוק. כן, אז נחזור על המידע שאנחנו יודעים עד לעכשיו. אנס בני סלע נתפס בנהריה בתחנת המשטרה, הוא עבר כנראה מסלול מאוד מעניין במשך היום הזה, במהלכו הוא כנראה ביקר גם בנשר אצל איזשהם קרובי משפחה מדרגה רחוקה. הם הראשונים שהודיעו למשטרה על כך שהוא היה אצלהם בוודאות, משם הוא המשיך בבריחה באמצעות מכונית שהוא גנב, נסע עם עוד אדם ברכב. סיפר לנו פה עדת ראייה שהרכב הזה התקרב לאיזשהו מחסום משטרתי. כשהוא זיהה את המחסום, הוא פתח בנסיעה מאוד מהירה אחורה, בניסיון להימלט מהמחסום, שם התעדק המצור עליו, ובסופו של דבר הוא נתפס, הוא יחיש בחקירתו שמדובר בבני סלע, אבל המשטרה... ועוד פרט, היה איתו ברכב עוד אדם, שעל פי האמירות, הפרטים שאנחנו מקבלים, הוא בן מיעוטים מאחד הכפרים באזור, אבל האיש הזה לא נתפס, הוא הצליח לחמוק, ומן הסתם, אחרי שבני סלע יתחיל לדבר, ידעו גם איפה הוא היה ומי עזר לו. הנה שוב תמונות מתחנת המשטרה בנהריה, שם נמצא בדקות אלו בני סלע. אסף, אתה גם דיווחת לנו שצמרת המשטרה בדרך לשם, מן הסתם. כן, וגם לפי מה שאנחנו שומעים, מפכ"ל המשטרה בכבודו ובעצמו נכנס לחדר שבו נמצא בני סלע, ראה אותו והעריך שאכן מדובר באיש, גם המפכ"ל זיהה. אין ספק שהתפיסה הזאת אמורה להוות מנוף ראשון של המשטרה בדרך לאיזשהו שיקום, לפחות תדמיתי, ללא ספק, של מה שקרה להם בשבועיים האחרונים. והם יעשו מזה, אין ספק, סוג של פסטיבל תקשורתי ביומיים הקרובים כדי לנסות ולשקם את כבודם האבוד. יש איזושהי פעולת חקירה מהשבועיים האחרונים שלא ניתן היה לספר עליה עד עכשיו בגלל שהוא היה חופשי? בעיקר בנוגע לשיטות חקירה כאלה ואחרות שהגנו עליהן בצו איסור הפרסום כדי שלא נהרוס להם את החקירה הזאת ולא נהרוס להם חקירות אחרות. היו הרבה מאוד פעולות מאוד מאוד מעניינות וטכנולוגיות, אבל כאמור הן חוסות תחת הצו שעדיין קיים, וגם זה שיטות שלא כדאי לחסות כן, בציבור כדי שכן, לא להרוס להם. לאף אחד לא ברור שזאת הבריחה האחרונה. נכון. ירצו להשתמש באלה. סיגל בן דוד, את איתנו על קו הטלפון. יש עוד סיפור מסדר הגודל של הקרובים בנשר שהבאת לנו קודם? משהו שתמענו עליו קודם לכן, גם אסף תמע עליו, שמעתי אותו קודם. בעצם ניסינו להבין איך זה יכול להיות שהיו שני אנשים ברכב, בני סלע ועוד אדם נוסף, ובעצם בסופו של דבר אחד נתפס. ממה שאני מקבלת ממקורות שונים, זה שבאמת לאחר שהם נמלטו מאזור נשר, הם הגיעו למחסום בנהריה. במחסום עצמו הם מבינים שהם נמצאים בסכנה, הם מבינים שהשוטרים סוגרים עליהם. אחד מהם בורח, ובתחילה השוטרים סבורים שמי שבורח הוא בעצם בני סלע. הם מתחילים מצוד אחריו, ועד שמישהו לוקח בערך כמה דקות, עד שמישהו מתעשת ומבין שמי שיש בידם בזה הרגע, מי שבעצם נמצא אצלם ברכב, הוא אכן בני סלע, שוב, עם כל ההגבלות לגבי האישור הרשמי שזה הוא. זאת אומרת,
השוטרים תופסים אותם, את שניהם, אחד מצליח לברוח, ומי שמצליח לברוח זה ככל הנראה אותו סייען, אותו אדם שחשוד כרגע כמי שסייע לבני סלע, בבריחה שלו אולי גם יחסן אותו, הלין אותו אצלו בביתו, באחד הכפרים באזור הגליל המערבי. אנחנו מקבלים גם דיווח לגבי תלונות ששמענו משוטרים שאומרים שבעצם מהשעה 9 בבוקר הם כבר מדווחים על אותו דיווח בצפון הכינרת, אותו דיווח שדיברנו עליו בחלק הצפוני של הכינרת, הזיהוי הראשון היום. הם ביקשו כבר מהבוקר שיתנו להם לפרוס מחסומים באזור, אבל איכשהו קצת זלזלו בדיווח הזה, כי שוב, כי מגיעים הרבה מאוד דיווחים בימים האחרונים, ולכן לא מניחים, לא מפזרים מחסומים עד לשעות הצהריים. וכאמור, בשעות הצהריים הוא מגיע לנשר, נמצא כמחצית השעה אצל קרובי משפחתו ובן נשר עצמה, מיד אחרי שהוא עוזב את המקום, קרוב משפחתו מתקשר למשטרת נשר ומדווח להם שבני סלע יצא ממש בדקות האלה מביתם, מלווה באדם נוסף, מגיע אדם נוסף, ושניהם נוסעים בהונדה לבנה. אז אנחנו כבר מכירים את סוף הסיפור הזה. ממש בדקות האלה, דרך אגב, כל צמרת המשטרה בדרכה לנעריה, יכול שכבר הגיעו. אנחנו קיבלנו גם דיווח שבני סלע, או מי שחשוד כאותו אדם, נמצא כעת בתת המעצר וטוען שהוא חש ברע, הוא מכחיש שהוא בעצם האנס הנמלט, הוא מבקש רופא. ועוד מילה אחת לגבי צו איסור הפרסום, אז אנחנו כאמור הגבלנו לאורך כל הדקות של השידור את הדיווח שאכן מדובר בבני סלע. אז ככה איזושהי אנקדוטה קטנה, אני יכולה לדווח לכם שהדוברים כאן במחוז הצפון מדווחים בביפרים שהם מאוד היו שמחים לצאת בהודעה רשמית שאכן מדובר בבני סלע, אבל כאמור הם נדרשים לאישור של שופט על מנת להסיר את צו איסור הפרסום. טוב, זה עובדה מעניין, זאת אומרת, הם לא יכולים להודיע על תפיסתו מכיוון שצו איסור פרסום בפרטי החקירה שהייתה אמורה להביא לתפיסתו. זה באמת עובדה מעניינת. אני חשבתי שמדובר פשוט בזהירות של המשטרה לא להוציא הודעה רשמית, כי זה הדבר אולי הכי מביך שיכול לקרות להם אם מתממש איזשהו סיכוי שנראה כרגע בלתי קיים, שבכל זאת משהו אחר קרה. סיגל בן דוד, משהו שאת יכולה לספר על התחושה באמת של אותם דוברי משטרה, אותם אנשי משטרה שאת מדברת איתם על התפיסה הזאת? טוב, אני יכולה לומר לכם שההערכה היא שאכן מדובר, החשוד שנמצא בידם בתחנת נעריה הוא אכן בני סלע, אבל שוב, ישנם גם הגבלות משפטיות שאותם דרשה המשטרה עצמה, אגב, וישנם גם, מתבצעות כרגע בדיקות אחרונות. אני מניחה שעד שצמרת המשטרה, אולי אפילו המפכ"ל עצמו, לא יגיעו לתחנת נעריה, לא תצא הודעה רשמית. כמובן, כל אמצעי הזהירות ננקטים. גם אנחנו נזהרים בלשוננו, אנחנו עוד לא מאשרים את זה רשמית כאמור. גם כל שאר הדיווחים שדיווחנו עליהם הם בחזקת השערות כרגע, או דיווחים לא מאומתים סופית. אני מניחה שממש בזמן הקרוב, ברגע שצמרת המשטרה אכן תגיע לתחנת נעריה, הם יותר מישמחו לתת אל המצלמות ולדווח על לכידתו של האנס. סיגל בן דוד, תודה בשלב הזה. ישיעו ישראל, שלום. ערב טוב. אתה מתנדב במשטרת אקו? אכן, בלשכת התנועה. איפה היית ומה ראית? אני הגעתי עם הילדים שלי מהפסטיגל בחיפה בשעות הערב, ומיד ראיתי שיש איזשהו פקק לכיוון דרום, לכיוון צפון, ואז ראיתי שיש מחסום פרוס באזור רגבה. בזווית העין ראיתי בתעלה בצד ימין מול המתחם של רגבה רכב מסוג הונדה סיביק לבנה שהפנסים האחוריים שלה עדיין דולקים, נמצאת בתוך התעלה במקום יחסית חשוך. מתוך ניסיוני האישי ומקצועי מיד הבנתי שזה רכב חשוך, שאולי מדובר ברכב גנוב, אולי ללא רישיונות או ביטוח, והנהג נכנס לתוך התעלה. אני ירדתי מיד לשוליים, נסעתי על השוליים, הגעתי למחסום, דיווחתי מיד לשוטרים על רכב שנמצא בתוך התעלה, שיקשו מיד לשם, שיבדקו במה מדובר. הם אמרו לי כן, תודה רבה, והם רצו מיד למקום. יאמר לזכותם שהם רצו למקום. אני המשכתי כי היו לי ילדים קטנים ברכב והייתי חייב להגיע הביתה. על איזה שעה אנחנו מדברים, יהושע? כבר ממש בסביבות שעות הערב. אתה זוכר שעה יותר מדויקת? בסביבות שבע.
והצלחת להבחין אם יש אנשים בתוך הרכב? הרכב היה במקום חשוך, אני חוזר ואומר, הרכב היה במקום חשוך, בתוך תעלה, אם כי הפנסים האחוריים של הרכב כן היו דולקים, ולכן זה העלה את חשדי, לא היה מדובר ברכב שנראה שעבר תאונה או משהו. כשירדת, ראית כבר התנהל שם מרדף, ראית את האקשן שם מסביב? השוטרים רצו מאזור המחסום הפרוץ לאזור הרכב. לאזור הרכב מיידית, רגלית, הם רצו לאזור הרכב, ואני עזבתי את המקום. אגב, בתור מתנדב במשטרת עכו, יש לך מושג גם במחסום הזה, היה מחסום אקראי, מחסום תנועה של יום שישי בערב, או מחסום שנועד לתפוס את בני סלע? מניסיוני האישי, ברגע שיש מחסום פרוס, אני לא יודע אם זה מדובר דווקא לגבי סלע, יש הרבה מחסומים פרוסים לאורך התקופות בהתאם להתראות, אז יכולים לתת לו את התראות פרחה וכדומה, או שבלריסטים, מה שנקרא ברגעה המקצועית. בכל אופן, אני, מה שאני ראיתי, דיווחתי להם מיד, אחר ונסעתי על השוליים, דיווחתי להם, הם רצו מיד למקום, ונתאר לעצמי שמתוך הידיעה הזאת, או ידיעות נוספות שהיו להם, הם רצו למקום, ולאחר מכן כנראה הוא נתפס. ישראל, ישראל, תודה רבה לך. גם לך. אנחנו רואים, ממשיכים לראות, תמונות שצולמו באמצעות הדור השלישי, באזור תחנת המשטרה בנהריה, שם מוחזק כרגע בני סלע. ולמקום מגיעים כאמור כל בכירי המשטרה. אסף זוהר אתה איתנו באולפן, מה אנחנו לומדים? ואנחנו, פרט נוסף מעניין שבני סלע עד לרגע זה, למרות שכולנו ברור שזה הוא, לא מוותר. הוא לא פוקח את העיניים למשל, הוא משאיר את העיניים סגורות, לא מדבר, ממלמל מילים כאלה בערבית, הוא חושב עדיין שיש סיכוי שלא יזהו אותו, למרות... אני מניח שהוא גם בשוק לא קטן. אני מניח שהוא גם בשוק לא קטן, אבל מנסים לתקשר איתו, להכריח אותו לפקוח את העיניים, לנסות לדבר איתו, זה לא מצליח. לגבי התיאור שלו, אז כאמור, לבש דגמח ירוק, חולצה מכופתרת שחורה, מין חולצת כותנה כזאת מכופתרת, והפרט המעניין כמובן זקן. מה שקורה כרגע בתחנת משטרת נהריה, מפכ"ל המשטרה הגיע למקום, גם השר דיכטר הגיע, או צריך להגיע תוך דקה למקום, כל פיקוד המחוז הצפוני, הם אני מניח בעיקר שם נושמים לרווחה ומתחילים להתארגן לשלב הבא, העברתו לאחד ממתקני הכליה של שירות בתי הסוהר, ושם גם לא מחכים וכבר מתחילים להכין לו את התא. ולפי מה שאנחנו שומעים, בני סלע יהפוך החל מהלילה או ממחר בבוקר, ברגע שתסיים החקירה שלו, למה שמכונה אסיר הפרדה ארצית. זו דרגת הסיווג והביטחון הגבוהה ביותר שיש בארץ. יש 100 כאלה, ביניהם... איקס כזה, סוג של איקס. איקס או איקס פלוס, כן. ביניהם אפשר למנות את יגאל עמיר למשל, אסירים ביטחוניים. זאב רוזנשטיין, כשהוא נעצר והוחזק לפני הסגרתו, אז מתאמי ביטחון וגם שמירה עליו הוגדר כזה אסיר הפרדה. מבחינת התנאים, זה אומר ש-23 שעות ביממה אתה סגור בתא אחד לבד, בלי קשר לעולם החיצון. מותרת לו, תותר לו, שעת טיולים אחת ביום לבד, בלי אסירים נוספים, כדי שאי אפשר יהיה ליצור איתו מגע וקשר כמו שהיה בשנים האחרונות שהוא היה עצור. ביקורים מצומצמים, רק בני משפחה מקרבה ראשונית, הרעה משמעותית בתנאים, כאשר זה לא רק להעניש אותו, אני מניח שהעונש זאת לא מטרה, זה לשמור עליו, כדי שבני סלע נוסף או שלא יהיה, ושהוא לא ינסה לברוח ולא יצליח פעם נוספת. לגבי התיק שיפתח לו, זאת תהיה עבירה, בוא נגיד מינורית באופן יחסית, הפרת משמורת חוקית, יהיה מעניין מאוד לראות האם המשטרה או מדינת ישראל תבחר ללכת באיזשהו אקט אזרחי נגדו, אולי תביעת נזיקין על החיפושים של השבועיים האחרונים שעלו מיליונים. זאת אפשרות שעולה, מכיוון שאין לו ממש את היכולת לשלם ממילא, אז רק... זאת אפשרות, אני מניח שתעלה. אני לא יודע אם יש לו רכוש כלשהו, אולי לבני משפחתו, אבל זאת אפשרות שבאמת... הדבר העיקרי הוא אובדן מוחלט של הסיכוי לקבל שליש, ניקוי של שליש של התנהגות טובה. אין ספק. וגם את הסיכוי הזה לא היה לו מראש, כי הוא היה סיר מאוד מאוד בעייתי. עותר סדרתי, מפר משמעת סדרתי, אז שליש אני מניח שהוא לא היה מקבל. עכשיו, בטח ובטח שהוא לא יקבל. אסף, תודה. סיגל בן דוד עם עוד פרטים על המתרחש עכשיו בחדר החקירה של בני סלע. נכון, ממש עכשיו. אנחנו כל הזמן תמהים בעצם למה המשטרה לא יוצאת בהכרזה רשמית, מדוע אין איזושהי הודעה. בסך הכל הרי מדובר בסוג של הדר עבור משטרת ישראל. ובכן, אנחנו מקבלים דיווח חם, מה שנקרא, מתוך התא של בני סלע, ממש כעת בתא החקירה.
מסתבר שהשוטרים או החוקרים לא מצליחים לבדוק אותו, לא מצליחים לאמת את טביעות האצבע שלו, כי הוא פשוט משתולל בתאו, הוא אחוז אמוק, הוא מבקש רופא, הוא אומר שהוא חש ברע, הוא צועק וצורח, ופשוט מתנגד כרגע ממש פיזית לבדיקת האצבע, שאכן תאשר שמדובר בטביעת האצבע שלו. השוטרים נאלצים לעשות את זה בכוח, אני מניחה שזה קורה ממש בדקות האלה, אבל אנחנו יודעים שהיה להם מאוד קשה לעשות את זה. המשטרה גם מנהלת, אגב, מצוד נוסף כרגע, אחרי אותו אדם שאולי סייע לבני סלע, אולי הלין אותו, אותו אדם דובר ערבית שראו אותו, שנראה ביחד עם בני סלע, והצליח להימלט באותו מחסום של תחנת נהריה. כן, סיגל, תודה. תראה, אופר, כמה, איזה כמות אנשים מתאספת ליד תחנת המשטרה בנהריה. אנחנו מבינים שקרדי שם, מפכ"ל המשטרה, אנחנו מקווים לדבר איתו בעוד זמן קצר. גם השר לביטחון פנים, אבי דיכטר, נמצא כאן שם. כמו שדיווחו לנו, היה בחיפה, בארוחת ערב עם שוטרי אזור חיפה, אז לא הייתה לו דרך רחוקה לעשות. אנחנו מן הסתם עוד מעט נשמע בין עם הודעה רשמית, בין עם קציני משטרה שיצאו ויבקשו לדבר. אחרי מה שקרה לקרדי בזמן שברח בניסלע והוא המשיך לשבת במסעדת טורקיז, עכשיו הוא מהר מאוד והזדרז לנגיע לנהריה. הנה מצטרף אלינו עכשיו לשידור מפכ"ל המשטרה משה קרדי, שלום לך, תגובה ראשונה שלך, אם אתה יכול לאשר שמדובר בניסלע. כן, למעט ראייה ישירה שאנחנו מחכים לה, אפשר לומר שמכל ה... עדויות שיש בידינו, וכמובן הזהות שאנחנו מנסים לזהה, ככל הנראה מדובר בבני סלע. מה אתה יכול לספר לנו על הנסיבות בהן הוא נתפס? אנחנו, משטרת המחוז הצפוני, קיבלה בשעות הצהריים שתי הודעות משני אזרחים, אחד באזור קיבוץ כנרת והשני גם הוא באזור טבריה, שהביאו לה חשד שאכן מדובר בבני סלע. מכיוון שקיבלנו דיווח שזה המספר רכב, בוצע אימות של המספר, והרכב דווח כרכב שנגנב משעות הבוקר מפרדס חנה. גם הנתון הזה הגביר את רמת החשד. סגן מפקד מרחב העמקים, סגן ניצב ליאור בוקר, קיבל את ההחלטה לפרוס מחסומים באזור המחוז הצפוני, ואכן בשעות הערב הגיע רכב מסוג הונדה, רכב העונה לתיאור, לכביש שמוביל מאקו לנהריה. השוטרים סימנו לו לעצור, הרכב ירד מהשוליים וממנו נמלט אדם שברח לשדות. מרדף רגלי של השוטרים אחרי בני סלע, הצליחו ללכוד אותו, להעביר אותו לתחנת המשטרה. שני פרטים ששמענו עד עכשיו, האם אתה יכול לאשר אותם? אחד, שבני סלע עבר איפשהו במהלך היום אצל קרובי משפחה בנשר, והם דיווחו למשטרה על זה שהוא היה שם, והשני, שהיה איתו ברכב אדם נוסף שלא נתפס. יש פרטים שעדיין לא נוכל לאשר, גם משום שלא הסרנו צו הפרסום, וגם משום שהם פרטים שהם בתחום המישור המודיעיני. לגבי האדם השני, זה אכן היה דיווח של בני סלע לשוטרים, כשניסה להטעות אותם, דיווח להם שבעצם נמלט אדם נוסף, הם לא התפתו להנחה הזאת וראו בבני סלע כאדם היחיד שהיה בתוך הרכב. אתה אומר שלא זוהה בעין אדם כזה, אלא בני סלע הוא זה שאמר שהיה איתו עוד אדם. נכון, אנחנו עדיין בודקים אם היה אדם נוסף, אבל בני סלע הוא זה שדיווח שהיה אדם נוסף שנמלט מהרכב. מה אתה יכול לספר לנו על מה שקורה עכשיו בחדר החקירות של בני סלע? מעבר למה שכבר סיפרת על כך שהוא לא משתף פעולה. אין מה להוסיף. אנחנו ניסינו לוודא בוודאות שמדובר בבני סלע. הבאנו אנשים שמכירים אותו גם משהותו בבית הסוהר. אנשים שזיהו אותו קודם ואנשים שכמוכם ראו אותו בתמונות, מביאים אותנו להכרה שברמת הוודאות שזה אכן בני סלע היא גבוהה מאוד. מעבר לכך, הוא נרגש ולא מדבר. אתה ראית אותו? כן. כמה זמן לוקח ייקח עד שיהיה לכם זיהוי באמצעות טביעת אצבע או משהו פיזי אחר? אם הוא היה משתף פעולה זה כבר היה קורה מזמן, אבל מכיוון שהוא גם לא משתף פעולה וזה לא עכשיו שצריך להפעיל כוח, אז אנחנו נמתין בסבלנות, ואני מניח שתוך מספר דקות גם נקבל את ה... זאת אומרת, עדיין אין בידכם, לא נלקחה טביעת אצבע של האיש שאתם מחזיקים? טביעת אצבע או כל דבר אחר שצריך לקחת כדי לקבל את הראייה השירה עדיין אין לנו, אני מניח שזה עניין של מספר דקות. אנחנו נשמח, אף ניצב קרדי, אם תוכל בכל אופן להכניס אותנו לתוך הסיטואציה התאונה שבה אתה נכנס לחדרו, איזשהו דיאלוג שמתפתח ביניכם, משהו שאתם מדברים? אני חושב שבשלב הזה, ולכן הייתי בשידור, מה שבאמת מעניין את הציבור זה העובדה שהם בני סלע נלכד והם יכולים להיות בטוחים.
כל שאר הפרטים הם פרטי החקירה. אני רק אוכל לומר לך שכשנכנסתי לחדר ואיתי אותו, מעבר לכך, בבוא היום אנחנו נוסיף. כן, אבל אתה מסתכל עליו, וזה איש שרדף את שנתך בשבועיים האחרונים. זה נכון, אבל בסופו של דבר אמרנו גם אז שמשטרת ישראל תלכוד אותו. אני שמח שהדבר הזה נעשה על ידי שוטרים נחושים ועל ידי אזרחים, שתמיד אמרנו שאזרחי מדינת ישראל יוכלו לסייע לנו, והשילוב הזה של קהילה ומשטרה הוכיח את עצמו פעם נוספת. יש לכם איזושהי אינדיקציה אם הוא עבר עבירות מין, אלימות, בשבועיים האחרונים? לא בשלב הזה, הוא עדיין לא נחקר, הוא שומר על זכות השתיקה, אבל אני מניח שבשעות הקרובות נדע הכל. אתה רוצה להגיד משהו לכל מיני אנשים שמתחו ביקורת קשה על המשטרה בשבועיים האלה וטענו שאתם זקוקים לניעור טוטלי, כולל מסקנות פרסונליות? לא, אני חושב שקנינו את הביקורת הזאת ביושר, היא הגיעה לנו, אבל אני חושב שעכשיו החזרנו את אמון הציבור במשטרה ולו במעט, וזה דבר מאוד חשוב, כי חשוב לזכור ששוטריה של משטרת ישראל בכל השנה עושים מעשים נפלאים, הם עשו את זה בהרבה מקומות. מקרה אחד וטעות אחת גרמה לנו נזק לא קל, אבל אני שמח שבסופו של דבר הוא בידינו. האם זה ישפיע על ההחלטות שלך אחרי שאתה מקבל ליד את מסקנות ועדת ירון, על ההחלטות הנוגעות לאנשים? עצם העובדה שהוא נתפס והלחץ הציבורי, ההסתכלות הציבורית היא עכשיו אחרת. לא, המסקנות של ועדת ירון עוסקות בקשל בבריחה ולא בהצלחה בתפיסה. ולכן אבל האווירה הציבורית היא תמיד חלק מהעניין. אולי האווירה הציבורית הייתה חלק מהמסקנות, אבל המסקנות כבר הונחו לפניי, ומה שאני צריך לעשות כרגע זה ליצור את הקשר והזיקה בין המסקנות לבין האנשים, ולקבל את ההחלטות המתאימות ולתקן את הטעון תיקון מהר ככל אפשר. יש איזושהי המלצה מערכתית שאתה יכול כבר להודיע שתעשה במשטרה בעקבות הבריחה? בהחלט, המסקנה לאו דווקא בעקבות הבריחה. אני קודם כל הודעתי שביום ראשון אני אכנס צוות מיוחד שידון במסקנות הוועדה. יש לנו כוונה בהזדמנות הזאת לעשות בדיקה של כל המערכת שנמצאת ברשותנו בעניין ליווי וקליעה של אסירים. מעבר לכך, המסקנה הראשית של הגיע הוועדה, אותה מסקנה שאנחנו התחלנו איתה בעבודת מטה כבר מספר חודשים, להעביר את מערך הליווי והקליעה של משטרת ישראל לשירות בתי הסוהר, אני מניח שיקבל תהליך מועץ. ולסיום, מה אתם עומדים לעשות איתו עכשיו? הוא אומר שמה שצריך לעשות זה לחקור אותו. ולאחר החקירה הוא פשוט יוחזר לכלא? הוא יוחזר לכלא, כן. רב ניצב משה קרדיה, אנחנו רוצים מאוד להודות לך שהתפנית אלינו בשלב הזה. תודה רבה לך. תודה לכם. כן, אסף זוהר, נדמה לי שאנחנו לומדים שהוא מאשר את רוב הפרטים שדווחו גם על המסלול שהוא עובר. נדמה לי שהפרט הכי משמעותי שהוא מכניס מבחינת תפקוד המשטרה, זה שאותה פריסת מחסומים היא לא אקראית לחלוטין, אלא היא באה בעקבות אותו מידע שהוא עבר למחוז צפון בצהריים כבר מאזרחים שונים. נכון, ואם נצטט גורם במחוז הצפוני שככה מתאר לי ב-SMS'ים את ההתרחשות מהצהריים, הוא אומר, חיפשו את הרכב הזה, את אותה הונדה, בהיסטריה. עכשיו, לא הייתה אינדיקציה ברורה שאכן מדובר באיש, מעבר להודעות של אזרחים שטענו שהאדם שנוהג ברכב דומה להם, ושהרכב הזה חשוד. צריך לציין שבשבועיים האחרונים היו משהו כמו 2,000 פניות של אזרחים שטענו שראו אותו, רובן נבדקו והוכחו כלא נכונות. אבל אפשר לבוא ולציין לטובה את העבודה המדהימה, אפשר לומר, של משטרת המחוז הצפוני ביום הזה, שהיה להם קצה חוט ביד והם נלחמו עליו בשיניים כל הצהריים, למרות שלא היה להם ברור. זה אחרי שבועיים של תיזוזים, אתה יודע, כשהיכולת לקבל החלטה כזאת הולכת ופוחתת כל יום, מפני שכבר תיזזת מספיק את המערכת. ומנהלים אחרי הרכב הזה מרדף חוצה מרחבים. דובר על הרכב שנגנב מפרדס חנה, וראו אותו בטבריה ובקיבוץ כנרת, ובסופו של דבר בצד השני של הצפון תופסים אותו בנהריה ונלחמים ורודפים אחריו. צריך רק לקוות שהנחישות הזאת של משטרת ישראל בשבועיים האחרונים תימשך גם ביום ראשון. הנה עוד רכב כנראה של אחד הבכירים שמגיע למשטרת נהריה כדי לחזות, להיות שותף אולי לתפיסה הזאת. שני דברים שאמר לנו רב ניצב קרדי לגבי הפרטים של מה שקרה היום. קודם כל, הוא לא מאשר את הפרט שנוגע למשפחה של בני סלע, המשפחה הרחוקה הזאת בנשר, שהיא זו שדיווחה למשטרה. אבל אמר, יש דברים מודיעיניים, זאת אומרת, סוג של אישור שאיננו אישור. והדבר השני, לטענתו, אין שום ודאות שאכן היה עם בני סלע עוד אדם ברכב, כפי שנמסר בכל הדיווחים שקיבלנו עד עכשיו, אלא הוא אומר, בהחלט יכול להיות שבני סלע ניסה להטעות
את האנשים שתפסו אותו, ולטעון שיש, וזה כמובן גם מעלה את השאלה, את שאלת הסיוע, שכרגע אין לנו עליה שום תשובה. נמצאת איתנו דת ריה על המרדף, שמבקשת לא להזדהות. שלום לך. ערב טוב, שבת שלום. בואי ספרי לנו מה ראית. אנחנו היינו בכיוון נסיעה לכביש נעריה, על אקו נעריה, ופתאום ראינו רכב שנוסע רברס ללא אורות, אור אחד היה, ואת השוטרים רצים אחריו. כן? וראינו את השוטרים, שוטר ושוטרת רצו, שהיא אמרה שכבר אין לה כוח, אבל אומרים שהוא רץ לשדות. והערנו הערה לשוטרים, מה אתם רצים אחריו? קחו את הניידת, תצטרכו לתפוס אותו. אז אחד מהשוטרים אמר, הכל בשליטה, הכל בשליטה, ואנחנו נסענו, ואנחנו סתם התבדחנו, אולי זה בני סלע. זה. אוקיי, קצר וממצה. אנחנו רוצים מאוד להודות לך. תודה רבה, שלכם שבת שלום, והגיע הזמן שהמשטרה הוכיחה את עצמה. כן, גם אנחנו חושבים. נמצא איתנו דוד דודוביץ', אתה הצלם שלנו. שמצלם שם, בית אחת המשטרה בנהריה, את התמונות האלה שאנחנו רואים. בוא ספר לנו על האווירה שם. דוד? הנה, התמונה קצת הלכה, אולי מישהו נתן איזה מכה. דוד איתנו? נפל הקו. חותרת נחזור לדוד דודוביץ', שהוא איש חדשות ערוץ 10, שנמצא שם, בלב המולה הזאת שקורית מחוץ לתחנת המשטרה בנהריה, והוא יספר קצת על האווירה שם. אסף זוהר, עוד פרטים שאתה יכול לתת לנו? אווירת התרגשות רבה, שמעתם את זה בקולו של המפכ"ל ובקולם של... היה מתישהו חשש במשטרה שאולי פשוט הם לא יצליחו? הוא ייעלם להם לחודשים, לשנים? אני לא חושב שהם איבדו את התקווה, כי בכל זאת כבודם היה מונח כאן על הכף, אבל בדקות האלה התרגשות מאוד גדולה במשטרה, גם ב-SMS'ים שאני מקבל של סוף סוף, הנה תפסנו אותו, סוף סוף זה נגמר. אגב, חפק החיפושים באזור השרון של משמר הגבול, שניהל שם מרדפים בפרדסים במשך שבועיים, מתקפל בדקות האלה. ספיר, מה שנטען היה זיהוי ברמה מאוד גבוהה של בני סלע באזור. נכון, נכון. אגב, זה שהוא נתפס בנהריה לא אומר שהוא לא היה שם. נכון, ולמעט המרדף המאוד גדול הזה שהתנהל היום בצפון, רוב החיפושים בשבועיים האחרונים התנהלו באזור השרון, והם היו חיפושים מאוד מאוד נרחבים, משהו כמו 900 עד 1,000 שוטרים בכל רגע נתון, שחרשו וסרקו את כל הפרדסים ואת כל החומרות שם. מה שהוריד, וזה פרט מעניין, הוריד באזור תל אביב ובאזור השרון, שני המרחבים המאוד עמוסים האלה של המשטרה, הוריד מאוד את רמת הפשיעה, אולי במרחבים האלה. אני יכול להגיד לך שמדובר במשהו כמו 25-26 אחוזי ירידה בפשיעת הרכוש. שזה מדהים, זה נתון... הנה עוד טיעון בעד הגברת הנוכחות המשטרתית, נכון, גם בימי שגרה. נכון, זה באזור השרון, באזורים שבהם התנהלו החיפושים, העבירות הרכוש ירדו לאפס. כלומר, גנבים לא הסתובבו במקום הזה, וזה מדהים, וזה מעלה את התהייה איפה השוטרים האלה כל השנה. שאל אותך רביב... תגיד פשוט שאין תקציב. שאל אותך רביב קודם לגבי האם היה חשש. הרי היו מקרים, היה אנשים עם אמצעים אחרים מאלה של בני סלע, גרגורי לרנר למשל, שנמלט מהארץ ונתפס בסוף בדרום אמריקה. האם הייתה אמונה גדולה במשטרה בתיאוריית... באחת התיאוריות שהסתובבו, כמו למשל, יש לו, הוא הכיר בכלא מישהו שיש לו סיוע ויכול להימלט למשל לשטחי הרשות הפלסטינית או משהו כזה. כל הזמן חיפשו את הכיוון הזה, מכיוון שזה לא נראה הגיוני שאדם שהוא זאב בודד ככל שיהיה, לא מקבל סיוע במשך שבועיים. אדם צריך לאכול, הוא צריך בגדים, הוא צריך מקום לישון, וזה לא נראה הגיוני שלא יהיה לו סיוע. אבל אני יכול לומר לך שבשבועיים האחרונים, באמת המשטרה ישבה בין אם בטלפון ובין אם באזנות ובין אם מעקבים על כל אדם שיכול היה לבוא איתו במגע בשש שנים האחרונות ולפני כן. הם באמת עשו... ששנים האחרונות זה השנים שהוא יושב בכלא. השנים שהוא יושב בכלא מבחינת אסירים וגם בשנים לפני כן. כל מי שבא איתו במגע, בין אם מתלוננות נגדו, בין אם חברים שהיו לו, בין אם שכנים, בין אם בני משפחה, על כולם ישבו. ועשו חיתוכים, כל מה שאתה יכול לדמיין בסרטים ומעבר לכך, ולא הצליחו למצוא שום קצה חוט של אדם שסייע לו. זה דבר מדהים, והחקירה שלו, כשהוא יתחיל לדבר וכשהוא יבין שהמשחק נגמר מבחינתו, תהיה חקירה מרתקת. כי זאת תהיה אולי אחת הפעמים היחידות שאנחנו זוכרים של אדם, זאב בודד, שבמשך שבועיים נמלט, הסתובב לבד, וכנראה לא קיבל סיוע מאף אחד. אסף זוהר, תודה. אתה גם יכול להרגיש יותר חופשי בלשונך, כי צו איסור הפרסום מסתבר הוסר בדקות אלו. ועכשיו אנחנו עם דוד דודוביץ, צלם חדשות 10, נמצא שם. הנה, כבר אנחנו קוראים תמונה לא של הדור השלישי, תמונה מנהריה,
זו תמונה שצולמה לפני זמן קצר. דוד, ספר לנו מה אתה רואה. המוני תושבי נהריה הגיעו לתחנת המשטרה, יש פה המון אנשים מסביב, הם סגרו את השערים, לא נותנים לאף אחד להיכנס, דיכטר הגיע, דני חביב הגיע, כל צמרת המשטרה הגיעה לפה, ולאט לאט הם זורמים פנימה. הגיע לפה איזה אמבולנס, הייתה איזושהי שמועה שהוא לא מרגיש טוב או משהו כזה, אבל אי אפשר לאמת את זה עדיין. דוד, אתה לא רואה את התמונה של האישה המבוגרת שאנחנו רואים? אני לא שומע. אני אומר שמה שאנחנו רואים ואתה לא רואה בשלב הזה, זאת אישה בנהריה מאוד נרגשת, מנופפת באגרופיה, בתנועות ניצחון על התפיסה של בני סלע. התושבים פה מאוד מאוד שמחים, הם שמחים שתפסו אותו. חבר'ה, קשה לדבר עם כל המאומה פה מסביב, אבל זה חגיגה, חסום מזה חגיגה של בני סלע. יש, אולי אני מגלגל בראש שלי תמונות שראיתי בסרטים, אבל יש אזרחים שמנסים לפרוץ אולי תחנת המשטרה, או שכולם עומדים שם בשקט? לא, לא, אף אחד לא מנסה לפרוץ, זה פשוט שמחה, ואנשים בסדר, אף אחד לא מנסה לפרוץ פנימה עדיין. אוקיי, דוד, תמשיך לצלם עבורנו שם, תודה לך בשלב הזה. בוא נחזור על הפרטים שאנחנו יודעים כשאנחנו רואים את התמונה הזאת מנהריה, מתחנת המשטרה בנהריה. לפני משהו כמו שעה וחצי נתפס בני סלע בכביש עכו נהריה, סיפר לנו פה כאן המפכ"ל, אחרי יום שלם שהוא הסתובב בצפון, גנב רכב מפרדס חנה, כן. הסתובב, נראה גם במושבה כנרת, גם בטבריה, יכול להיות, וזה עדיין לא מאומת, שעבר בנשר אצל איזה קרובי משפחה מדרגה רחוקה, שהם גם דיווחו למשטרה, הגיעו מספר דיווחים למשטרה, על פי המפכ"ל, בעקבות הדיווחים, המשטרה פרסה מחסומים במטרה לתפוס את בני סלע, ובאחד המחסומים הוא אכן נתפס על ידי השוטרים. הוא נמצא עכשיו בחדר חקירות בתחנת המשטרה בנהריה. עדיין לא משתף פעולה מחיש שהוא בני סלע, לא מסר אפילו טביעת אצבע, אם כן. הבנתי נכון כן, את רב ניצב כן. קרדי. אבל אנשים שמכירים אותו שנים ארוכות נכנסו לחדר, כולל המפכ"ל, וזיהו אותו לטענתם בוודאות כבני סלע. נמצא איתנו ניר אדרי, עוד עד ראייה למרדף של המשטרה. ניר, מה ראית? הלו? כן, ניר, אנחנו איתך בשידור, ערוץ 10, בוא ספר לנו מה ראית. אנחנו היינו בדרך מיאקו לנהריה, ולפני הכניסה לנהריה, לפני רגבה, היה פשוט מחסום של משטרה. אנחנו עמדנו בדרך למחסום, לפני המחסום ראינו רכב הונדה סיביק בצבע לבן עומד בצד ופשוט יורד לתעלה בלי אורות. הגענו למחסום ופשוט השוטרים כבר מקפלים את המחסום ורוצים לנסוע. הגענו עד לשוטר ואמרנו לו, תשמע, יש 200-300 מטר לפני המחסום, יש פשוט רכב בלי אורות ויש אנשים בפנים. הם פשוט שמו את כל הדברים בתוך הניידת, הניעו את הניידת וטסו לכיוון, ואז התברר לנו, כשהגענו הביתה, התברר לנו כבר שזאת התפיסה המדוברת של בני סלע. כשאתה אומר אנשים, אתה ראית אנשים או ראית איש אחד או לא ראית אף אחד? היו דמויות ברכב. יותר מאחת? אנחנו לא זיהינו בבירור, אבל ראינו דמויות ברכב. אוקיי. כשאתם מסתכלים, כשאתה עובר, אתה רואה שיש נהג, אבל לא ראינו אם יש מישהו עוד לידו. המחשבה שלך הלכה יותר לכיוון בני סלע או לכיוון פיגוע חבלני? לא, לא, אנחנו לא ידענו בדיוק במה מדובר, אבל מעצם העניין ראינו שקורה משהו, ברכב יורד בצורה כל כך חשודה לשוליים ויורד אפילו לתעלה, הייתה שם תעלה, הוא פשוט ירד לתעלה בלי אורות, זה לא משאיר מקום לספק. הבנתי. ניר אדרי, תודה רבה לך בשלב הזה. סיגל בן דוד, כתבתנו, עוד פרטים שלך. כן, עוד פרטים חדשים אין לנו ברגע זה, למעט העובדה שאכן כל צמרת המשטרה, כולל השר לביטחון פנים, נמצאים בתחנת נהריה. אנחנו עדיין מקבלים דיווחים שעוד לא הגיע אישור רשמי וסופי. כאמור, אותה טביעת אצבע שכל כך חסרה, דיווחנו גם קודם לכן, מי שנחשד כבני סלע, משתולל בתאו, מבקש רופא, הגיע לשם גם אמבולנס, לפי מה שאני מבינה, הוא טוען, ממשיך וטוען שהוא אינו בני סלע. אנחנו סרטטנו את נתיב ההימלטות שלו ביום הזה, זה התחיל מגניבת רכב באזור חדרה,
אחר כך מדיווח בחלק הצפוני של הכינרת, בשעה 9 בבוקר, צריך לומר, כאשר הרבה מאוד שוטרים באזור מבקשים ומספרים לנו היום שהם פשוט התחננו לגורמים הבכירים יותר ואמרו להם בואו נפרוס מחסומים, אותם גורמים מבטלים את הנושא הזה באותה דקה ומתעוררים שוב מחדש אחרי מספר שעות כאשר מגיע דיווח נוסף מקיבוץ כינרת, כאשר אישה מדווחת שהיא ראתה אדם שדומה ועונה לתיאורו של בני סלע, אז כאמור מוקפצים כוחות גדולים יותר. הוא ממשיך בנתיב הזה, ממשיך לחמוק ומגיע לאזור נשר, שם אנחנו גם דיווחנו, ושוב נסייג את הדברים, עוד לא קיבלנו אליהם, להם אישור רשמי, שם דיווחנו שהוא מתארח אצל משפחתו בנשר, ביישוב נשר, וככל שאנחנו מבינים, אותו קרוב משפחה שהוא התארח אצלו מיד לאחר שבני סלע יוצא את ביתו, חצי שעה אחרי שהוא הגיע אליו, הוא מרים טלפון למשטרה ואומר להם, חבר'ה, בני סלע היה פה כרגע, אני קרוב משפחתו, והוא ישב פה חצי שעה, הוא יצא מהבית עם אדם נוסף, לפי הדיווחים שאנחנו מקבלים, ושניהם נכנסו להונדה לבנה, אותה הונדה לבנה דרך אגב שאנחנו מקבלים אישורים מכל הדיווחים השונים שהתחילו שוב בחלק הצפוני של הכינרת ועד אזור נשר, אותה הונדה גם שנעצרת על ידי המחסום המשטרתי בין אקו לנהריה. עכשיו צמרת המשטרה שם, מן הסתם כרגע נעשות הבדיקות האחרונות, אנחנו עדיין ממתינים לאישור הסופי, אבל ככל שאנחנו מבינים אפשר כבר לומר שבני סלע מאחורי סורג ובריח בדקה הזאת. מהדיווח שלך בעיקר סיגן אני מבין שהולך להתעורר ויכוח סביב כמה מתוכננים הייתה היום מחסומים, פריסת המחסומים, כי המפכ"ל, אני לא יודע אם יצטרך לשמוע אותו כאן בשידור, תיאר את זה כמשהו הרבה יותר מתוכנן ומושכל, שבו כבר בצהריים מגיעה ידיעה למחוז צפון, ובעקבות כך פורסים מחסומים כדי לתפוס את בני סלע. מהדיווח שלך, אני לא יודע עד כמה את יכולה בוודאות לומר את הדברים, לקח כמה שעות למשטרה עד שהיא באמת החליטה לפרוס מחסומים. אגב, זה לא סותר את הדברים, משום שאנחנו דיווחנו שבאמת המחסומים המשטרתיים, כך על פי גם הדיווח שקראתי, לפי מה שאני מבינה, החלו בשעות הצהריים, אבל הדיווח הראשוני, אותה שיחת טלפון ראשונית מהחלק הצפוני של הכינרת, הגיע בשעה 9 בבוקר. אבל כפי שגם ציין אסף קודם לכן, כל כך הרבה טלפונים, כל כך הרבה הודעות ודיווחים הגיעו למשטרת ישראל, לא רק במחוז הצפוני, כך שאי אפשר היה באמת להקים מחסומים על כל דיווח שכזה. הסימון נפל, אפשר לומר באמת, כאשר בקיבוץ כינרת בשעות הצהריים דיווחו על אותו רכב, אותה הונדה לבנה שדומה לתיאור, אותו אדם שדומה לתיאור גם של בני סלע, ואז בעצם הסימון הזה נופל וכוחות גדולים הרבה יותר מוקבצים ומקימים מחסומים בכל האזור. אני מניחה שאי אפשר היה משיחת הטלפון הראשונית הזאת בשעה 9 בבוקר באמת להרים את כל המחוז מה שנקרא, ורק אחרי שהיה וידוא נוסף וזיהוי נוסף של אותו רכב, אז באמת הוקמו כל המחסומים הגדולים. עוד דבר שעולה מהדיווח שלך, בעיקר מהפרט החדש שאת מוסרת לגבי המשפחה בנשר, הוא שיש ודאות שהיה עוד אדם ברכב עם בני סלע, לעומת זאת המפכ"ל אמר, בני סלע אמר את זה, אנחנו לא פתוחים בכלל. טוב, כל הדיווחים שלנו, שוב, אנחנו מסייגים אותם, כי אנחנו עדיין לא בדקנו אותם לאשורם, אנחנו מקבלים את הדיווחים האלה כעת מהשטח, ומן הסתם יש הרבה מאוד דיווחים שזורמים אלינו, אבל אנחנו שווים ומקבלים דיווח, אני שמעתי את המפכ"ל, אני וידאתי את זה שוב, אנחנו שווים ומקבלים וידוא שאכן היו שני אנשים, אחד מהם ברח, האחר הוא בני סלע, לקבל לזה אישור רשמי עוד לא קיבלנו, אבל בואו נשאיר את זה כרגע בגדר איזושהי השערה שאני מניחה שהיא תיבדק באמת בימים הקרובים. בואי תשמעי איתנו סיגל קצת רגש מאישה בנהריה, זה עוד לא מוכן, כבר נשמע קצת רגש מאותה אישה בנהריה ששמחה כמו כולנו על תפיסתו של בני סלע. הנה, בואי תשמעי איתנו. שוטרים של נהריה גיבורים, אמן שבני סלע ימות, אנחנו מפחדים, סוגרים את הדלת, לא ישנים, הדברים החשובים זה רק בנהריה. כן, מה זה? אפשר לשמוע את האזרחים מוחאים כפיים למפכ"ל המשטרה משה קרדי כשהוא מגיע, האווירה משתנה באחת
כלפי המשטרה מהרגע שבני סלע נתפס. סיגל, את המחסום הספציפי הזה בכביש אקו נהריה, המחסום שבעקבותיו הוא נתפס, את מכירה? יש לך מושג כמה הוא שגרתי? סיגל כבר לא איתנו? לא... יענו קודם לכן, לאחר שהם מקבלים השוטרים וידאו... בואי תחזרי סיגל מההתחלה, כי לא שמענו אותך טוב בהתחלה. אוקיי, אני אומרת שהמחסום הזה הוא בכלל לא מחסום שגרתי. אין מחסום שגרתי שקיים ועומד בכביש אקו נהריה. המחסום הזה מוקם מיד בשעות הצהריים, כפי שדיווחנו, אחרי שבעצם השוטרים מבינים שאכן יש להם אישור לאותה הונדה לבנה, לאותו רכב שכבר הם קיבלו בעצם שני דיווחים לגביו, לאותו אדם שדומה לבני סלע ונמצא בתוך הרכב. אגב, אני כן אציין ואומר שבאזור הכנרת, באזור דבריה, הם לא מקבלים דיווח לגבי שני אנשים, הם מקבלים דיווח רק לגבי אדם אחד. הדיווח לגבי שני אנשים מגיע מאוחר יותר באזור נשר וכמובן אחר כך באזור נערי, אבל שוב גם נסייג אותו. לכן בעצם המחסום הזה מוקם בדיוק לצורך הזה, כלומר מוקמים מחסומים לא רק באזור אקו נהריה, בכל פתחי אזור חיפה והקריות וזבולון. מיד אחרי שהמידע הזה מגיע מוקמים מחסומים וכוחות רבים מאוד של משטרה מגיעים למקום. סיגל בן דוד, תודה. איתנו מי שהיה מפקד מחוז תל אביב, ניצב בדימוס יוסי סדבון, שלום. שלום גם לכם וערב טוב. בוא ניקח את זה טיפה למקום אחר ברשותך. כאיש משטרה גם לשעבר, זו בטח תחושת הקלה, תחושה שאתה יודע, עול כבד הוסר מהכתפיים של המשטרה היום. אין ספק שיש תחושה של הקלה גם במשטרה וגם לציבור שחלקו חשש מאוד להסתובב בשעות הערב, והייתה חרדה גדולה שיצליח לעשות או יעשה מעשים שהוא עשה אותם בעבר ויסכן את הבריאות ואת החיים של אנשים אחרים. ולשמחתנו נתפס, לשמחת כולם, גם לשמחת המשטרה וגם לשמחת האזרחים. אז זה לא רק זה, זה הרי סביב המרדף, סביב הבריחה והמרדף אחריו, נוצרה תחושה, גם שהיא מתחברת לדברים אחרים שהתפרסמו על המשטרה בזמן האחרון, של משטרה שלא כל כך יודעת מה היא עושה. אז מה, נעשה איזה סוג של צדק היום? לא, זה לא עניין של צדק. אני חושב ש... לתפוס אדם שהוא זאב בודד זה קשה, ובהחלט עכשיו במהלך חקירה יצטרכו לבחון כאן היה שבועיים, מי סייע לו. בהליך כזה הוא למעשה נחקר על בריחה ממשמורת חוקית, ועד שהדברים האלה לא יתבררו עד תום, אני מניח שהמשטרה לא תרפה מהחקירה. כן, אז עכשיו אבל באמת כשהמתח קצת ירד, כי הוא מאחורי, בוא נגיד הוא במשמורת, כמו שאתם אומרים, הייתי שמח אם תוכל להתייחס לנסיבות הבריחה קצת עוד פעם, בלי המועקה רגשית שעפפה אותם. זה יותר תקלה של ש"ג או יותר בעיה מערכתית? קודם כל, אני חושב שההחלטה של השר מלפני חצי שנה להעביר את הליווי המשטרתי מהמשטרה לתחום של שירות בתי הסוהר היא החלטה נכונה, וככל שימהרו לעשות זאת כך ייטב, משום ששירות בתי הסוהר מומחה בנושא הזה. יש לו כוח אדם איכותי, יש לו אמצעים ברמה גבוהה, זה לא בציר הליבה העיקרי של משטרת ישראל, וראוי שיישמו את ההחלטה הזאת מהר ככל שניתן. לעניין התקלה עצמה, אין ספק שיחידות הליווי של משטרת ישראל סבלו גם מאיכות כוח אדם לא מספקת וגם מאמצעים לא מספיקים. הייתה פה תקלה רב-מערכתית שהתחילה בבתי המשפט, עברה לשירות בתי הסוהר, למעשה משטרת ישראל נושאת באחריות המרכזית משום שממנה הוא ברח. אבל אסור לשכוח, עוד מילה אחת, אסור לשכוח שבסופו של הליך חוסר שיקול דעת ואי מילוי נהלים ששני שוטרים הם אלה שגרמו לתקלה. ניצב סדבון, ראית היום, אני מניח, את הרעיון של השר לביטחון פנים בידיעות אחרונות. מבחינתך המשטרה קיבלה גיבוי מספיק בפרשה הזאת מהשר הממונה עליה? אני חושב שהשר עשה מה שהוא מחויב לעשות כשר, הוא מינה ועדת בדיקה חיצונית, הוועדה מצאה את מה שמצאה, והוא צריך לנסות לגרום לכאן שהמערכת תתפקד במינימום תקלות לעתיד. אני חושב שזה לא עניין של גיבוי, הכשל הוא כשל, הוא כשל חמור, וצריך להפיק ממנו את הלקחים, גם בראייה המערכתית וגם במקרים הספציפיים. תוך כדי השבועיים הללו שעברו מאז הבריחה, היינו עדים ללא מעט כעס ציבורי שיצא למשטרה, הרבה מעבר אולי לנושא של בני סלע. היית מופתע מכמות הכעס שאוגר הציבור, אולי התקשורת על המשטרה?
לא, אני חושב שזה היה כעס מוצדק, משום שאי אפשר להסביר את הקשר הזה. ואם היו מספרים לי שזה יכול לקרות כזה דבר שבתי המשפט יוציאו זימון שהוא לא קיים, ושב"ס יעבירו מישהו למשטרת ישראל ושני שוטרי ליווי יתרשלו כפי שהתרשלו, וכל המערכת לא תצליח לעצור את זה באחד השלבים, הייתי אומר שזה סיפור דמיוני. והרצף הזה של כישלון של כל כך הרבה מערכות ורשנות ששני שוטרים בקצה, עם כל המערכת הפיקודית שמלווה אותם, בהחלט הצליחה את העניין. מה עוד שיש פה, היה פה את החשש האמיתי שסלע ימשיך לבצע את המעשים שלו, ומפני זה למעשה גרם להתלהטות האווירה ולתחושה שהמשטרה לא בסדר. ניצב בדימוס יוסי סדבון, לשעבר מפקד מחוז תל אביב במשטרה, תודה רבה לך על הרעיון הזה. אנחנו רוצים, אסף ועופר, ביחד להראות לציבור מה היה מסלול הבריחה של בני סלע, עד כמה שאנחנו יודעים, הכל כמובן כפוף לאימותים סופיים. זה מתחיל איפשהו בשעות הבוקר בפרדס חנה. מסלול הבריחה היום, רק צריך להדגיש, לא השבועיים האחרונים. שם כן. מתקבל דיווח על גניבת רכב, הונדה סיביק לבנה, זה הרכב שכנראה בו הוא בורח. לאחר מכן מתקבל דיווח מצפון הכינרת על אנשים, הוא עולה למעלה לצפון הכינרת, אנשים שראו אותו שם. לאחר מכן מתקבל עוד דיווח מאנשים שראו אותו במושבה כינרת, פחות או יותר באותו אזור. כן, זה אותו מקום. אותו מקום. אחד ליד השני. והנקודה הרביעית שהיא בסימן שאלה מסוים, זה מאזור נשר. שם הוא כנראה מגיע לאיזשהו קרובי משפחה רחוקים שמדווחים למשטרה על כך. נפרסים מחסומים, ובסופו של דבר הוא נתפס בנקודה החמישית שאנחנו יודעים עליה עכשיו, כביש נהריה עכו, מחסום משטרתי שעומד להתקפל, סיפר לנו פה עד ראייה, הוא עומד להתקפל, אבל אנשים שרואים את הרכב הונדה סיביק בתעלה לצד הכביש, מדווחים לשוטרים, השוטרים במקום להתקפל פותחים במרדף, ותופסים את בני סלע לבד, על פי עדותו היה איתו עוד בן אדם, אבל הבן אדם הזה עדיין לא אומתה העובדה שהוא נמצא. זה מה שמדהים, שמי שתפסו אותו לא היו איזה שהם שוטרי יסם או שוטרי ימם מיומנים. עכשיו הם גיבורים, אסף, אל תוריד מהם, אל תוריד מהם, זה גיבורים. זה יפה שהגיבורים הם האנשים הפשוטים. זו הייתה ניידת סיור פשוטה של ארבעה שוטרים, שני שוטרי שחם, זה אומר שוטרים בשירות חובה, חיילים שבעצם משרתים במשטרה, שוטר ושוטרת, ועוד שני שוטרי קבע, שהיו שם באיזשהו מחסום שגרתי או לא שגרתי, והם אלה שניהלו את המרדף ותפסו אותו בידיים. אגב, ועוד אנקדוטה קטנה, אחד משוטרי השחם שתפס את בני סלע, הוא אחיינו של תת גונדר נזים זבטי מוועדת החקירה, שהוא גם זה שהגיע לתחנת המשטרה וזיהה בסופו של דבר. אנחנו נצטרך עץ יוחסין פה לסוג הזה של הקשרים. פז שוורץ, כתבתנו, נמצאת בתחנת המשטרה בנהריה. פז, מה את רואה? כן, אני רואה עשרות אנשים, כמעט כל נהריה נמצאת פה צובעת על שערי המשטרה. יש פה תכונה רבה מאוד גם ברחובות דימונה. המון שוטרים מכל המרחב הגיעו הנה, ובעוד כמה דקות תתחיל כאן גם מסיבת עיתונאים בראשות השר לביטחון הפנים, מפכ"ל המשטרה, מפקד המחוז ומפקד המרחב, ואנחנו נשמע עוד פרטים ונוכל לעדכן אתכם בהמשך. אוקיי, רק תספרי לנו בדיוק איך זה עובד שם מבחינת הסדר התחבורתי, איפה האנשים עומדים, איך זה נראה שם. אנחנו רואים התמונות אבל לא רואים מספיק. האמת שהמשטרה כאן בנהריה לא ערוכה לסיטואציה כל כך תקשורתית, יש פה עשרות צוותי תקשורת, המון אנשים שפשוט הגיעו מהבתים, פשוט רוצים לראות את פרצופו של בני סלע, גם הרחובות כולם פקוקים, בדרך ראינו עוד את רכב המילוט של בני סלע בשולי הדרך, והמקום עצמו כמובן מלא שוטרים. כרגע מתחילה כאן מסיבת עיתונאים, סליחה? אוקיי. Okay. אוקיי, אז פז, את תרוצי לתפוס עמדה במסיבת העיתונאים? כמובן, אנחנו נמשיך ונעדכן בהמשך. ואנחנו נחכה למסיבת העיתונאים הזאת, כאמור, בראשות השר לביטחון פנים אבי דיכטר, המפכ"ל משה קרדי, מן הסתם עוד קציני משטרה בכירים שהגיעו למקום, יש לך מושג מי עוד שם נמצא? למעשה, כמעט כל צמרת המשטרה. אתם בטח שאלתם את עצמכם כמוני, איך יכול להיות שכולם הגיעו כל כך מהר לנהריה? אז מסתבר שצמרת המשטרה והשר לביטחון הפנים היו בערב גיבוש בחיפה, ארוחת ערב, הופעה שהייתה אמורה להתחיל, וברגע שהם קיבלו את ההודעה הראשונית, כולם נכנסו למכוניות שלהם וטסו לנהריה. אין גיבוש יותר טוב ממה שקרה עכשיו. אין ספק, אין ספק. אין גיבוש יותר טוב. אז כאמור, אנחנו נעביר את מסיבת העיתונאים הזאת של צמרת המשטרה, אבי דיכטר וקרדי.
עוד, לאן אנחנו הולכים עכשיו? אנחנו הולכים לשמואל רוזנבלום, אדם שהכיר את בני סלע בעבר, נדמה לי שראינו אותך שבוע עצמי שהוא התאפס אי פעם, וכשציינתי שיש לו קושי לשרדות אילאי, ואכן זה הוכח כי צודק, כי באמת להישאר בתקופה כזו, בכזה בודד במקומות שונים בארץ, בלי כל קשר שידוע לנו עליו, זה באמת מוכיח על תכונות מאוד קשות, מאוד אופייניות לו. ואני גם ציינתי שהוא לא יבצע שום אווירה בינתיים עד שהוא יסתדר או שישאר באיזשהו מקום שמרגיש נוח בו. יהיה עסוק בהישרדות, ואחרי זה כך, הוא לא ביצע שום אווירה, כך אני הבנתי, ונתפס תוך כדי ניסיון הישרדות להגיע למקום בטוח. מר זומלום, אם אני זוכר נכון, אתה איש משטרה לשעבר, נכון? נכון. אתה מרגיש משהו שמח גם עבור המשטרה הערב? בהחלט, אני מאוד שותף למצב העיר הנעים של המשטרה כשהוא ברח. תיארתי ודיללתי שהוא יתאפס מהר ככל שיותר, כדי קודם כל לעלות את כנה של המשטרה. תזכיר לנו את הנסיבות בהן, תזכיר לנו שמואל את הנסיבות בהן הכרת את בני סלע ומתי הסכמה? אני הייתי קרוב מאוד למשפחה, שהייתי קרוב של המשפחה. לאמא? הכרתי אותו בגיל צעיר מאוד, הייתי מקורב לאמא שלו, בכלל למשפחה שלו, והייתי מבקר בתי, והכרתי כל הנסיבות שהביאו אותו למצבים כאלה. תיארתי גם בתקשורת איך הוא, לדעתי איך הוא קיבל את המצב הזה, הוא ראה את אביו מתאבד, זה השוק הראשוני, ובהמשך הוא ביצע אווירות, בקיבוץ, בכל מיני מקומות. יש לך מושג אם בני סלע היה בקשר עם אמו בשבועיים שחלפו מאז פריצתו? לא מאמין, אני לא יודע, אם יש לו מושג, אני לא בקשר כעת. מר רוזנבלום, דבר אחרון, יש לך אישית כמי שמכיר אותו, ואני שומע בקול שלך גם... יש לך סימפתיה כלפיו, איזה הקלה שהוא נתפס בבריא? סימפתיה כלפיו אין לי, הקלה כן, הקלה בהחלט שיש לי, כמו שכל אזרח במדינה. אין לי שום סימפתיה אליו, אין לי שום רגיש אחר, אני מגיש כלפיו ואדיש לגמרי. שמואל רוזנבלום, תודה לך. בבקשה. אסף זוהר, אנחנו רוצים לחזור אליך בשבועיים שחלפו מאז בחירתו. שמענו כמעט כל השערה אפשרית על המקומות שבהם הוא נמצא, מהתאמות בחברה החרדית, אולי השטחים, אולי מעבר למצרים. אולי נכנס לבית של מישהו ותפס את הבית. זה היה מבוסס על משהו, שזה היה שוטרים שלא ידעו איפה הוא? זה היה מבוסס על ספקולציות ועל שוטרים ועיתונאים שראו הרבה סרטים בחיים שלהם בטלוויזיה וניסו לדמיין איך זה קרה, איך זה קורה. אני מניח שבסופו של דבר המציאות תהיה קצת הרבה יותר פשוטה מהקונספירציות וכל הדרמות שנבנו, וזה עדיין מדהים. איך בן אדם באמת שבועיים, אנחנו גם, אני מזכיר, בדצמבר, בקור הזה בלילות, בתנאים שהוא צריך, כמו שאמרת קודם, הוא צריך לאכול, הוא צריך לנוע ממקום למקום. אם הוא אכן היה לבד, זה יהיה דבר מרתק לברר איך הוא שרד בשבועיים. אין ספק, ואנחנו רואים גם שהיו לו יכולות של קרימינל. כלומר, לא כל אדם, גם אם הוא אנס מסוכן, יודע לפרוץ לרכב, לגנוב אותו ולסוע איתו בכזה ביטחון בכל רחבי האזור הצפוני. אני מניח שזאת לא הפעולה היחידה שהוא ביצע, ובאמת יהיה מעניין לתחקר אותו כשהוא יתחיל לשתף פעולה ולהבין את הסיפור שלו. לגבי פריצה לדירות, החזקה של אנשים כבני ערובה, מעשי אינוס או כל מיני דברים שאפשר להעלות על הדעת, אנחנו, גם כשצו האיסור הפרסום מוסר, אנחנו לא יודעים על איזשהו דבר כזה. כלומר, אם הוא היה קולה אדם בדירתו, סביר להניח שהיינו יודעים על זה ויכולים לספר לכם, דבר כזה לא היה. הוא כנראה נע ונד ממקום למקום, איפה הוא ישן, אין לי מושג, אבל ראינו שהייתה לו יכולת לגנוב מכוניות, להסתובב איתן ברחבי הארץ, זה יהיה מאוד מאוד מעניין לגלות. צריך להזכיר מי האנשים שנשמים לרווחה היום יותר מכולם. זה לא אנשי המשטרה, זה אותן קורבנות של בני סלע. 14 מקרי אונס, אם אני לא טועה, נכון? 14 מקרי אונס בהן הורשע, קשרו אותו ל-34, לא פחות, שאנחנו לא יודעים בוודאות. כן, היו הרבה מאוד נשים שסרבו להתלונן מהפחד. נכון, ובשבועיים האלה גם אותן נשים מסרבות לדבר עם התקשורת, או להשמיע איזשהו קול מסיבות מובנות, ומן הסתם התחושות שעוברות עליהן, זה משהו שלא ניתן בדיוק לדמיין. יש עוד פרטים שאתה יכול להוסיף לנו על מסיבת העיתונאים שעומדת להתרגש עלינו בדקות הקרובות? אמורה להתחיל בדקה שתיים הקרובות, אולי היא כבר החלה. לא, אם היא החלה, היינו באוויר, אסף. בהשתתפות, כן, מן הסתם, בהשתתפות השר לביטחון הפנים והמפכ"ל,
שאני מניח יחגגו על הסיפור הזה ימים ארוכים כדי לנסות שניהם לקחת את הקרדיט. אחר כך, הנה, המסיבה התחילה. בוא נעבור לפז שוורץ שנמצאת... פז. זה כמובן מסיבת עיתונאים מאותרת משהו, וכך זה גם נשמע. אלו מצלמות הדור השלישי מנהריה, פז שוורץ איתנו? מה שאנחנו מצליחים לשמוע בינתיים. כן, פז. אני נכנסים איתן. אתם שומעים אותי? אני לא שומעת. אלו כנראה השוטרים שצריכו אותו. יש שם הרבה מאוד עמולה, והיא מוצלחת ומובנת. מצליחים לקלוט דברים כמו פנו את הדרך, פנו את השביל. פז. סמוך לארבעת שוטרי הסיור שתפסו במשמרת שלהם בני סרן, תזרקו כרגע, תזרקו הוראות לא לדבר כרגע עם התקשורת. מדובר בשוטרי סיור, חבר'ה צעירים שכרגע מאוד נרגשים שעלה בגורלם ללכוד אותו. כרגע נכנסים גם השר לביטחון הפנים, המפכ"ל. עוד דקה הם כבר נכנסים. כמה עיכובים אחרונים. נדמה לי שאנחנו מתחילים להבחין למפכ"ל כרגע. ותתחיל מסיבת העיתונאים, אנחנו כמובן נעדכן ברגע שהיא תתחיל. אנחנו יכולים לספר לכם. פז ננסה לראיין אותם רעיון מאותר. אתה יכול להגיד לי איך הרגשת? אתם שמחים היום, נכון? אתם שמעתם את אותם רחבים את בני סלע? כן, הם לא רוצים להרוס לעצם את רגע החגיגה הגדול בהפרת הוראות המשטרה ולדבר לפני מסיבת עיתונאים. לפני המפכ"ל. לפני המפכ"ל, זה יכול להיות דבר שיהרוס את כל היום. הנה מפכ"ל המשטרה. עכשיו משה קרדי. אני מפכ"ל. שלום. גם השר לביטחון הפנים, מפקד המחוז, מפקד המרחב, אחריו, נכנסים, מיד תתחיל מסיבת העיתונאים. הם כולם ראו אותו, נכנסו לחדרי החקירה, תכף נשמע גם מה יש להם לספר לנו. טוב, אפילו במצלמות הדור השלישי אפשר לראות שהם שמחים. הדור הרביעי העבירו כבר רגשות באמצעות הסלולרי. אנחנו מעבירים לכם עכשיו בשידור חי, אמנם באמצעות מצלמות הדור השלישי, מסיבת העיתונים המאותרת של ראשי המשטרה מתחנת המשטרה בנהריה. אם תצטיידו בעירייה חדה, זה באמצע הרס"ר לביטחון פנים אבי דיכטר, לצד שמאל שלו המפכ"ל רב ניצב משה קרדי, כמו שאסף זוהר כאן דיווח, הם באו מערב גיבוש שהתנהל, ועכשיו יש איזושהי הקדמה קצרה, בואו ננסה להצטרף אליה. אנחנו נאפשר אך ורק בסוף שאלות, ככה אני מבקש, ברצף הדוברים שאני הזכרתי, שאף אחד לא יפריע באמצע. בסוף אנחנו נאפשר שאלות למי שתכווינו. ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם. היום בדיוק שבועיים מאז בריחתו של בני סלע, חוקה משטרת ישראל, הייתי אומר, כמעט כולם במשימה המטבית של הניסיון, ולשמחתי גם ההצלחה ללכוד את בני סלע. עסקנו בכך בשבועיים האחרונים במחוז תל אביב ובמחוז המרכז, ולמרות שבתחילת הדרך לא היה לנו מביאים ולא היה לנו קצה חוט, הנחנו את הנחת העבודה שאנחנו נמשיך גם בשבוע השלישי במאמץ המסיבי, כי הנחת העבודה שלנו הייתה שככל שהמצוד אחרי בני סלע ימשיך
כך הוא יחוש נרדף וככה נוכל למנוע את מותיו החופשיות. אני יכול לומר שביממה האחרונה הגיעו מספר אינדיקציות מודיעיניות על העובדה שבני סלע נמצא באזור המחוז הצפוני. היום, לקראת השעה 6 בערב, האינדיקציה המודיעינית הזאת התחזקה, ובמקביל למספר הודעות טלפוניות של אזרחים למוקד המשטרה שדיווחו על חשוד הנוסע ברכב מסוג הונדה, ובדיקה של הרכב שהוכח כגנוב, רמת החשד עלתה. בעקבות רמת החשד שעלתה התקבלה החלטה מבצעית לפרוס מחסומים באזור המחול הצפוני, ולשמחתנו בכביש שבין אקו לבין חיפה, סליחה, בין אקו לנעריה, לקראת השעה 8 זוהה הרכב החשוד כשהוא מגיע לאחד המחסומים, שלא נענה לשוטרים לעצור, הוא ירד לשוליים, ניסה להימלט במרדף קצר ונחוש של השוטרים, הוא נלכד ובא אחר כבוד לתחנה, ואנחנו שמחים שבני סלע נמצא בידי של משטרת ישראל. כן, אני רוצה... אני רוצה להדגיש את העובדה שבעצם, כפי שמפכ"ל ציין, יום הבריחה של האסיר המחוז הצפוני נמצא בלופ הזה, ולהשקיע כוחות ומשאבים, כולל סגירת כל המעברים הבינלאומיים שבאזור הצפון, והמעברים לאיוש, שלא לדבר על שריקות ודוקדקות באזורי הכפרים, באזורי היישובים, באזורי הצימרים, וחלק מתפיסה שייתכן, ואחת הסברות הייתה שנמצא בצפון הרחוק, באחד המקומות הללו. אני רוצה להזכיר שעשינו פעילות בלתי רגילה, סביב העיר צפת, להזכיר לכם בשבוע הקודם, כתוצאה מאותם ידיעות שנכנסו אצלנו, וגם סביב הכנרת. ובעצם, מהבוקר, כפי שכבר הוזכר והודגש, שבעצם התחיל פה האימות שאולי הוא נמצא כאן בסבירות גבוהה, לסוגרם אני רוצה להגיד שמפקד מחוז תל אביב ביקש שאני אעצור אותו בבוקר, כך הוא דיבר איתי הבוקר, ואני שמח שדיווחתי לו תוך כדי נסיעה לכאן, שאכן הוא נעצר בזמן האמיתי שידענו בוודאות שזה הוא. כפי שתואר קודם, הרכב שנגנב באזור חדרה נותן לנו איש אינדיקציה שנמצא, או לפחות בחשד כזה ואחר, נכנסו להיות יותר מוכרות אחר הצהריים, ובעצם בפעילות המקצועית, הבלתי רגילה, של שני צוותים, האחד של תחנת נעריה ואחד של תחנת אקו, בוצע מעצר תוך כדי מרדף בשטח הפתוח של בני סלע. אני מניח שאתם יודעים שהייתה רגישות, לא הייתה ודאות, מאחר וכרגע אנחנו מדברים על ודאות מוחלטת, מדובר באסיר ובני סלע, לאחר עימות מוחלט, שזה האיש, כל שיש להגיד הרבה מילות הערכה לפעילות הבלתי רגילה המקצועית של המחוז הצפוני, של יחידותיו, ובעצם בתוכה נכבדה למעצה של האסיר הנמלט, שבעצם כפי שאתם יודעים, אחד המסוכנים בתקופות האחרונות שנמלט כאן בארץ. אוקיי, אנחנו מקבלים את ההודעה בת השעה 6:30 על פריסת מחסומים. מפקד המרחב. קיבלנו את ההודעה על המבצעית, על פריסת מחסומים באזור שלנו. יש מערך מחסומים שנפרס. מדובר על מחסומים שנפרסים למעשה בכל המרחב, כאשר כל השוטרים יודעים בדיוק מה הם מחפשים ולמה הם ממתינים. מדובר על מחסום שנפרס באזור קיבוץ מושב רגבה. הצוות ערני מאוד למה שנעשה סביבו, למעשה הרכב עוצר במרחק מה מהמחסום, מכבה אורות, השוטרים מזנקים לעבר הרכב תוך שהם משאירים מאחור צוות שימשיך להפעיל את המחסום, מצליחים להגיע לרכב, לראות את החשוד פורק מהרכב ורץ מזרחה, רצים אחריו שוטר קבע ושוטר חובה שלנו, מתחיל מאבק, למאבק מצטרפת ניידת שמוזנקת לסייע מאקו ומגיעה שניות אחרי שהצוות הזה מגיע עד החשוד. החשוד מתנגד, מנסה לעשות איזושהי מניפולציה על הצוות כדי להטות אותם, זה לא מסייע, הם מקובלים אותו, מובילים אותו לתחנה, בתחנה הוא מזוהה כמעט בוודאות על ידי הקצינה התורנית, קצינת הנוער של התחנה. אילנה, סך הכל עבודה מאוד מקצועית
של צוות המחסום והצוות שמגיע לסייע. מה זה? תוך באמת הפעלת תרנות ונחישות עד הסוף, ואני שמח שהגענו לתוצאה הזו. כרגע מסיבת העיתונאים נמשכת אחרי ששמענו את המפכ"ל, את מפקד המחוז, מפקד המרחב. עכשיו אמור לדבר השר לביטחון פנים אבי דיכטר, שר אבי דיכטר. שבת שלום לכולם. שוטרים ותיקים, שוטרים צעירים, גברים, נשים, שוטרי חובה, גם שוטרת, שוטרים יהודים, שוטרים ערבים, שוטרים דרוזים, באמת קבוצה שפשוט עשתה את עבודתה אחרי, כפי שתיארו כאן קודמיי, אחרי מרדף מודיעיני ופיזי שהתנהל למעשה משעות הבוקר, והביא בסופו של דבר ללחידה שלו כאן. צריך לזכור לפינאלה הזו קדמה מסכת שלמה וארוכה של אלפי שוטרים מדי יום באזורים נרחבים בארץ, באזור המרכז, אזור השרון וצפונה, שהיו למעשה עד השעה האחרונה עדיין פרוסים בשטח, עד השעה האחרונה, קרי עד שבאמת המשטרה וידעה באופן הבסיסי והמוחלט ביותר שאכן בני סלע בידיה. לשוטרים האלה מגיע הרבה מאוד יישר כוח על ההשקעה. אישית ראיתי אותם לאורך ימים ארוכים, את הברק בעיניהם במרדף אחרי בני סלע. ראיתי גם את השוטרים הגלויים וגם את השוטרים הסמויים, גם את אלה שקצת הפריעו לעם ישראל וגם את אלה שקצת עזרו לעם ישראל, גם את אלה שעליהם כיתר קצת העם וגם על אלה שהעם לא זיהה אותם ויכלו לעשות את מלאכתם נאמנה. ובסופו של דבר אני מניח שגם דחקו את בני סלע לחפש את מפלטו במקומות שהוא חשב שהוא בטוח יותר, קרי באזור הצפוני. לאזור הצפוני, מה לעשות, יש קבלות גם מתקופות קודמות, בנסיבות אחרות לגמרי, כאן באזור הצפון. ומי שראה את הצוות שלחד אותו בסופו של דבר, שלושה אנשים עם אומץ לב, עם נחישות, שפשוט תפסו אותו רגע לפני שהוא נמלט מהרכב, ואני מקווה שבאמת בזה תם סיפורו של בני סלע כאיש חופשי שלקח לעצמו חופש ויוחזר לבית האסורים, למקום שהוא ראוי לו יותר מאשר כל מקום אחר לאור מה שהוא עשה. אז באמת יישר כוח למשטרה. אני חייב לומר יישר כוח לציבור שלא התעייף, כולל לו היום, בהעברת מידע למשטרה בנחישות, בזריזות, בצורה מדויקת. אפשר לומר שהשילוב הזה בין מודיעין של המשטרה, בין מודיעין של הציבור, לבין נחישות של המשטרה והפעלת הכוח, הביאו לסיום כאן במבואות נהריה. אז באמת יישר כוח, ואני מאחל שבת שלום לכל עם ישראל. אנחנו נעבור ברשותכם רבותיי לשלב השאלות. רק מה שאני מבקש, מי ששואל שאלה, לבין מי הוא מייצג כמובן, ואל מי הוא מפנה את השאלה. בבקשה. אז אני אשמח את השאלה של המשטרה, מה בינתיים אומר לכם בני סלע בחדר החקירות? איך הוא משתף איתך פעולה? בני סלע בשלב הזה לא משתף פעולה, בני סלע לא מדבר, בני סלע שומר על זכות השתיקה, בני סלע התנגד, נלקחה ממנו טביעת האצבע שהוכיחה בוודאות שאכן מדבר בני סלע. נכנסת, אז מה אומר? אמרתי, בני סלע לא מדבר. בשעות הקרובות נאמר ימ"ר תל אביב שיתחילו בחקירה, ואני מניח שנוכל בחקירה הזאת לברר את נסיבות בריחתו ומה הוא עשה במהלך השבועיים מאז בריחתו ועד לחילתו הערב. שר המשטרה? אני אפרט. שר המשטרה הוא שר אבי דיכטר, שאני אפרט יותר לגבי המידע המודיעיני שזה
עיתונאים במשטרת נהריה מסתיימת, בעיקר הפרט שהיה חדש שלנו אחרי כל הדיווחים פה, שבני סלע נראה אותו הדבר כמו בתמונות בטלוויזיה, כך אומר רב ניצב משה קרדי, למרות שמלכתחילה הם ראו שזה בדיוק איך היום את בני סלע אני מבין, וגם מכיר אותו מהעבר. שלום נזים. שלום, ערב טוב. ספר לנו על הלילה שעברת, על הערב שלך. טוב, בהחלט, קודם כל אני שמחתי לשמוע את המידע הראשון על תפיסתו של בן סלע, ולכן הגעתי מיד לתחנת המשטרה בנהריה כדי באמת לזהות, לוודא שבאמת זה הוא. מי מתקשר אליך ומתי? האמת, אני קיבלתי את המידע דרך
הטלוויזיה בעצם היה המידע הראשוני שיכול להיות שיש משהו באזור נהריה בעניינו של בני סלע. אני ירדתי לתחנת הנהריה כדי באמת, מאחר ואני מכיר אותו באופן אישי, אז הגעתי ואכן זיהיתי אותו והיה מדובר בבני סלע. כשאתה אומר מכיר אותו, הוא היה במאסר באזור שאתה היית מופקד עליו? בהחלט, תקופות מסוימות הוא שהה בכלא אשמורת, אותו כלא שאני מופקד עליו יחד עם עוד בתי כלא אחרים. הכרתי אותו שם מתוך רעיונות, מתוך שימועים שערכתי לו, ולכן אני מכיר אותו באופן אישי. ואיך זה נראה? תאר לנו את הרגע שבו אתה נכנס לתא ורואה אותו. בהחלט, הוא ניסה להסתיר את העיניים שלו, בהתחלה לא ניסה לא לשתף פעולה, אבל מיד זיהיתי שמדובר בבן הסלע. גם אני מכיר מבחינת סימנים על גופו מתוך היכרות של הקצינים שלי, גם סימנים אלה זיהיתי אותם, ומבחינתי היה זיהוי ודאי לגבי בן הסלע. משהו שאתה יכול לספר לנו על המראה שלו, על הביגוד שלו, מגולח, לא מגולח? בן הסלע, נשאר אותו בן הסלע מבחינת החזות פחות או יותר, קצת שינויים קלים, אבל הוא בגד אזרח כמובן, שכנראה במהלך התקופה הזאת שהיה בחוץ, אבל לא היה קשה לזהות אותו. ברור, אסף זוהר רוצה להפנות לך שאלה מהאולפן, אסף. כן, אז אם שאלה שמתעוררת בדקות האלה, בתור נציג שירות בתי הסוהר הבכיר במקום, מי ילווה את בני סלע עכשיו בדרכו הארוכה לתל אביב, כדי שחלילה אחרי ההישג של הערב הזה הוא לא יברח? טוב, מי שאמון על החקירה, הוא שיחליט מי ילווה אותו. אני מניח שמרגע שהגיע לשירות בתי הסוהר, הוא ילווה על ידי יחידת נחשון, ככה אני מניח. אתם כבר הכנתם לו תא בכלא? הבנו שהתחילו כבר דיונים על זה כבר בשעה האחרונה. על מה? הכנתם לו תא בכלא? נזים, אתה מצליח עדיין להמשיך לשמוע אותנו? תא גונדר נזים זבטי? לא, נדמה לי שקו הטלפון איתו נותק. אסף, בוא תגיד לנו עוד מילה. אנחנו מבינים שהאחיין של אותו נזיז בית היה בצוות שתפס את בני סלע. אנחנו לא נערוס את השמחה של המשטרה, למרות שאבי דיכטר תיאר את זה כאילו תפסו אותו בערך 200 שוטרים ביחד מכל גווני הציבוריות הישראלית. איכשהו נוצרה סיטואציה שבין ארבעה שוטרים האלה, אז היה יהודי וערבי ודרוזי, אבל הם היו בסך הכל ארבעה שוטרים. ואישה. ואישה, כן. שוטרת שהיא גם שוטרת חיילת. חיילת. אין יותר מזה. ממש, כאילו, כמו שומע. ובתי, וצעיר. כמו שומע. לא יכולים לבקש יותר טוב. לפי כל הכללים. נכון, לפי כל הכללים. אם נחזור ונתאר את מסלול הבריחה, או מסלול המרדף של היום הזה, ונוכל להראות גם את המפה על המסך, האינדיקציה הראשונה מהיום הדרמטי הזה, אפשר לומר, מתקבלת בשעות הבוקר, בפרדס חנה, כאשר שם מתקבל דיווח על רכב הונדה סיביק בצבע לבן שנגנב. היו איזה שהן עדויות של אזרחים שטענו שאולי מדובר בו, אבל זו הייתה אינדיקציה ראשונית, אחת מתוך 2,000 של השבועיים האחרונים. הדיווחים הבאים התקבלו מאזור הכינרת, בהתחלה באזור צפון הכינרת. אחר כך התקבל דיווח מקיבוץ כינרת של אזרחים שראו את אותה הונדה סיביק נוהגת בפראות, ושהנהג בתוך הרכב נראה דומה לבני סלע. הדיווח הבא התקבל מטבריה, שאנחנו לא רואים את זה, אבל אחר הצהריים, שעות הערב, מתקבל דיווח על כך שבני סלע אולי הגיע לבקר קרובי משפחה שלו בנשר. על פי העדויות הראשונות, קרובי המשפחה הם אלה שיצרו קשר עם המשטרה, מסרו הודעה, והמקום האחרון שבו הוא גם נתפס, כביש אקו, נהריה, אותה ניידת ציור, ארבעה שוטרים, גברים ונשים, שפשוט בדיוק עמדו לקפל את המחסום השגרתי שהם הציבו במקום. זה לא שהם ידעו שבני סלע נוסע בכביש הזה, ואז מגיעה אותה הונדה סיביק שבהיסטריה מחפשים אחריה משעות הצהריים. ההונדה הזאת יורדת לשוליים, האדם שנהג בה מתברר כעבור שעה קלה
כאנס הסדרתי, האסיר הנמלט בני סלע. כן, ומה שגם סיפרו לנו במסיבת עיתונאים, זה שהוא גם מנסה להתנגד בעת התפיסה, וגם כמובן מכיש את זהותו, מה שהוא עושה עד עכשיו. הוא מנסה כדברי מפקדי המרחב שם למכור לשוטרים איזשהו סיפור. אנחנו לא יודעים בדיוק מהו הסיפור, אולי אותו בן אדם שברח, כן. כן, אולי אותו בן אדם שברח. וכל מיני דברים מסוג הזה, וכפי ששמענו מהמפכ"ל, טביעת האצבע שנלקחה ממנו בכוח בסופו של דבר, והוא עברה באימייל למטה הארצי, למעבדת הזיהוי הפלילי שם, הוכיחה בוודאות שזה האיש, וגם שמענו על הסימנים על גופו, שנראו מוכרים לאנשי שירות בתי הסוהר, זה... אפשר לברך על המוגמר. ועכשיו אנחנו גם מבינים במסיבת העיתונאים שצוות של ימ"ר תל אביב, היחידה המרכזית של משטרת תל אביב, בדרכו לנהריה, אולי כבר הגיע, לקחת את בן נסלע איתו, קודם כל לחקירה, כי יש כמה שאלות פתוחות, מעניינות מאוד, שלא נפטרו. האם הוא ביצע עבירות במשך השבועיים הללו, כיצד הוא שרד, מי עזר לו, האם עזרו לו, הסיוע, כל הדברים האלה הם עדיין... בסימן שאלה. נמצא איתנו השר לביטחון פנים, אבי דיכטר, שלום לך אדוני. שלום, שבת שלום. אנחנו בדיוק דנים בשאלות שנשארו פתוחות, והיינו מאוד מתעניינים לדעת אם יש לך אולי תשובה לאחת מהן, בעיקר על מה הוא עשה בשבועיים הללו, אם יש לכם איזשהו מידע, אם הוא ביצע עבירות, איך הוא שרד, האם הוא קיבל סיוע מבחוץ. לא, א', אין כרגע מושג לאף אחד מה הוא בדיוק עשה, מפני שהוא טרם החל בחקירתו, הוא רק נתפס, עובר את מלאכת הזיהוי באופן חד משמעי שאכן זה הוא, וכשזה הסתיים הוא במקביל לזה עבר בדיקות רופא, okay. יילקח לחקירה, כך שהדבר הזה ימתין עוד שעות, הוא הרי לא מנדב מידע, כך שהחקירה עוד תארך זמן רב עד שנדע מה הוא עשה, איפה הוא היה. השר דיכטר, מכיוון שהושא הרצאה באיסור הפרסום, אתה יכול לספר לנו עכשיו על מה ידעה המשטרה, מה אתה ידעת במהלך השבועיים האחרונים? ברור שלא היה איכון של כל המסלול שבני סלע עבר, אבל באיזה מקומות אתם ידעתם שזה בוודאות מאוד גבוהה הוא? המשטרה פעלה בזירות כפי שהעריכה, או על פי סימנים בין מודיעינים ובין אחרים, ולפי זה היא מקדה את החיפושים או באזור תל אביב או באזור השרון. בסופו של דבר היום למעשה המידע החל להצטבר בהיקפים גדולים יותר, ואפשר לומר גם מסודרים יותר, חלק בעקבות מידע של המשטרה, חלק בעקבות מידע שהציבור העביר למשטרה, באמת בצורה יפה, נחושה, ממוקדת, אמינה, וזה סייע בסופו של דבר לסגור עליו באזור נהריה ובצוות עבודה שבאמת עשה את מלאכתו בצורה יוצאת מן הכלל. שמו עליו את היד למרות שהוא ניסה להימלט, אבל ראיתי את החבורה שסגרה עליו. האמינו לי, לא היה לו שום סיכוי להימלט במצב הזה מהחבורה הזאת. הייתה איזושהי נקודת זמן בשבועיים הללו שידעתם איפה הוא, שחשבתם שאתם יודעים, שאיתרתם את העקבות שלו? המידע הכי מדויק יחסית היה דווקא בתחילת השבוע כשהוא היה באזור השרון, אבל מעבר לזה לא היה שום מידע ממוקד וחד משמעי שאפשר היה על בסיסו לבנות מבצע שלם, אבל כל שאר הפרטים אני משוכנע שהמשטרה תדע לתת הרבה יותר טוב ממני. השר דיכטר, במהלך השבועיים האלה אתה גם עקבת מקרוב אחרי החיפושים, האם התמונה שראית של פעולת המשטרה בחיפושים האלה גם מבחינתך מתקנת את התמונה שראית וראינו כולנו בבריחה של בן סלע? אני משאיר את מי לומר שהתמונה שהציבור ראה לגבי עבודת המשטרה היא תמונה חלקית בלבד. לי הייתה הזכות לראות את התמונה המלאה יותר והחיפושים, גם הגלויים, שאותם הציבור ראה בצורה יותר רצינית, והחיפושים הסמויים, שאותם הציבור ראה רק בחלקם, הייתי אומר בחלקם הקטן, בסך הכל הייתה עבודה מתוכננת של הרבה מאוד כוחות מכל רחבי הארץ, עם הרבה מאוד נחישות, יום, לילה. יצא לי לראות אותם לעתים די מזומנות, וחלק מהמקרים להצטרף אליהם. בסך הכל העבודה הזו הייתה בנויה על כך שהם ילחצו אותו מאזור אחד לאזורים אחרים, ואנשים שצריכים לעבור מאזור לאזור עושים טעויות. זה טבעם של עבריינים. הם לא קוסמים, הם לא מושלמים, הם הרי עבריינים בתחילתו של דבר, אבל גם בסופו של דבר. יש איזושהי פעולה דחופה אחת שאתה יכול להצביע עליה
שהמשטרה צריכה לעשות כדי לחזק אולי את אמון הציבור בה? יש שיתוף פעולות. אמון הציבור בחלקו נבנה על טעויות או על הצלחות, קרי למטה או למעלה. אני מניח שהתפיסה של בני היא עוזרת בנושא של בניית אמון הציבור. בסופו של דבר זו המשטרה שלנו, של כולנו, שלך ושלי. זו המשטרה שהמדינה הציבה כדי להגן עלינו. היא עושה את זה טוב יותר, לעתים היא עושה את זה טוב פחות. אני חושב שעל ציר הזמן היא בסופו של דבר עושה את זה ותעשה את זה טוב יותר. אתה בקריירה הקודמת שלך בשירות הביטחון הכללי עסקת הרבה, אמנם בתנאים אחרים ובהקשרים אחרים, במצוד אחרי אנשים. מה חסר למשטרה, אם חסר, כדי להיות יעילה בתחום עבודתה? מה הדבר שהכי היית שם עליו את האצבע כרגע? לא, אני לא הייתי מציע לגזור גזרה שווה לגבי מרדפים אחרי טרוריסטים לבין מרדפים אחרי אוכלוסייה פלילית בתוך תחומי מדינת ישראל. אלה לא אותם מרדפים, אלה לא אותם יכולות, אלה לא אותן הנחיות, אלה לא אותם סיכונים, ולכן אני לא חושב שאפשר לעשות גזרה שווה עד כדי כך בשני המקרים. בסופו של דבר המשטרה משתתפת גם במרדף אחרי מחבלים, כך שהיא מכירה היטב את סוג המרדפים הזה. דיברנו פה... אני לצערי חייב לסיים, אז אתם תצטרכו להמשיך בצורה אחרת. השר אבי דיכטר, אנחנו מאוד מודים לך. סליחה, להתראות. אנחנו עוברים למרים שלר, שהיא מהמרכז לנפגעות תקיפה מינית. שלום מרים. שלום. ספרי לנו על הטלפונים שאת עושה ומקבלת מאז שנפוצה הידיעה על תפיסתו. אנחנו רוצים לשמוע קצת על הטלפונים שאת עושה לאחר שנפוצה הידיעה לכך שהוא נתפס. כן, זה לא אני, זה מתנדבות שיושבות על הקו כרגע, אבל יש בהחלט נשים שמתקשרים לקו ומאוד שמחים על זה שזה ניסה לנתפס, ויש איזושהי תחושה של שנרגעו, ויש את השיחות הרגילות של נפגעות ונפגעים שמתקשרים אליכם, אנשים, נשים שמתקשרות אליכם, או להפך, עם הזמן זה נהיה פחות? בהחלט כן. הייתה עלייה מאוד דרמטית בפניות לקו. בימים הראשונים חלה עלייה של 100% בפניות בקו. כל מיני סוגים של פניות של הורים שמאוד פחדו על הילדים שלהם, של נשים רווקות שפחדו לצאת מהבית, שנפגעות שנפגעו בעבר, וזה... עלה אצלם את כל עצמם מחדש. אולי באמת את יכולה לספר לנו קצת, אני מבין שאתן גם ליוויתם קצת את הקורבנות של בני סלע בסיור ותמיכה. זה דבר שאנחנו אף פעם לא מוספות אינפורמציה לאנשים שאנחנו נמבות, אז אני לא יכולה לנות. גם לא ברמה הפרטנית, אבל משהו על התחושות שלהם בשבועיים הללו? זה לא משהו שאני יכולה לענות. אנשים מתקשבים אלינו בגלל שאנחנו מקום אנונימי, ואנחנו אף פעם לא חוספות אינפורמציה על הפנות שלנו. ברור. מרים שלר, מנהלת המרכז הסיוע לנפגעות תקיפה מינית בתל אביב, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה. אני כן רוצה להזמין כל אחד שיושבת בבית ושומעת עכשיו, כן לפנות לקווים בכל הארץ, 1202 לנשים ו-1203 לגברים שנפגעו. ללא ספק. בהחלט. תודה רבה. אסף זוהר. עוד פרטים יוצאים החוצה? בסך הכל רוב הפרטים יצאו החוצה כרגע במסגרת הפסטיבל התקשורתי שמתפתח, אז חושבים עכשיו במשטרה איך לתגמל את גיבורי השעה, אותם ארבעה שוטרים, אז תעודות הוקרה הם והערכה הם יקבלו. עכשיו שוקלים לשלוח אותם גם לנופש לסוף שבוע ולעשות אותם גיבורים, כמובן רעיונות בתקשורת, הם אלה שבסופו של דבר הצילו את כבוד האבוד של המשטרה בערב הזה. ברור. ראינו אותם, את ארבעת השוטרים, אני חושב שזה היו הם. פז שוורץ ניסתה לדבר איתם שם בתחנת המשטרה, אבל זה לא כל כך עבד. גם די הייתי מופתע מכך שהמשטרה לא חושפה אותם כבר שם, אבל אולי מחכים עם העניין הזה. אני חושב שהם עמדו מאחורי הפמליה המכובדת שהייתה שם. בכל זאת יש מי שצריך לדבר ויש מי שרק תפס את הטענה. אבל זה כמובן בהערת סוגריים. אנחנו כרגע רואים תמונות מנהריה, תמונות שאתם רואים כבר מספר דקות. זה תמונות מלפני שעה קלה. בוא נשמע שוב קצת ממסיבת העיתונאים שכינסה צמרת המשטרה, שמחה ועליזה אחרי תפיסתו של בני סלע. הנה. עוד 20 שניות זה ייכנס. גם השוטרים שלחדו את האסיר הנמלט נמצאים פה איתנו, ולאחר מסוף אנחנו נאפשר שאלות על פי למי שתתבינו. בבקשה. ערב טוב לכולם.
ערב טוב לכולם. היום בדיוק שבועיים מאז בריחתו של בני סלע, עסוקה משטרת ישראל, הייתי אומר, כמעט כולה במשימה המרכזית של הניסיון ולשמחתי גם ההצלחה ללכוד את בני סלע. עסקנו בכך בשבועיים האחרונים במחוז תל אביב ובמחוז המרכז, ולמרות שבתחילת הדרך לא היה לנו מודיעין ולא היה לנו קצחות, הנחנו את הנחת העבודה שאנחנו נמשיך גם בשבוע השלישי במאמץ המסיבי, כי הנחת העבודה שלנו הייתה שככל שהמצוד אחרי בני סלע ימשיך, כך הוא יחוש נרדף וככה נוכל למנוע את תנועותיו החופשיות. אני יכול לומר שביממה האחרונה הגיעו מספר אינדיקציות מודיעיניות על העובדה שבני סלע נמצא באזור המחוז הצפוני. היום, לקראת השעה 6 בערב, האינדיקציה המודיעינית הזאת התחזקה, ובמקביל למספר הודעות טלפוניות של אזרחים למוקד המשטרה שדיווחו על חשוד הנוסע ברכב מסוג גונדה ובדיקה של הרכב שהוכח כגנוב, רמת החשד עלתה. בעקבות רמת החשד שעלתה התקבלה החלטה מבצעית לפרוס מחסומים באזור המחוז הצפוני, ולשמחתנו בכביש שבין אקו לבין חיפה, סליחה, בין אקו לנעריה, לקראת השעה 8 זוהה הרכב החשוד כשהוא מגיע לאחד המחסומים, שלא נענה לשוטרים לעצור, הוא ירד לשוליים, ניסה להימלט במרדף קצר ונחוש של השוטרים, הוא נלכד, ובא אחר כבוד לתחנה, ואנחנו חושבים שבני סלע נמצא בידי של ישראל. מפקד המחוז, בבקשה. כן, אני רוצה... אני רוצה להדגיש את העובדה שבעצם, כפי שהמפכ"ל ציין, מיום הבריחה של האסיר המחוז הצפוני נמצא בלופ הזה של השקיע כוחות ומשאבים, כולל סגירת כל המעברים הבינלאומיים שבאזור הצפון והמעברים לאיוש, שלא לדבר על סריקות ודוקדקות באזורי הכפרים, באזורי היישובים, באזורי הצימרים, כחלק מתפיסה שייתכן, ואחת הסברות הייתה שנמצא בצפון הרחוק, באחד המקומות הללו. אני רוצה להזכיר שעשינו פעילות בלתי רגילה סביב העיר צפת, להזכיר לכם בשבוע הקודם, כתוצאה מאותם ידיעות שנכנסו אצלנו וגם סביב הכנרת. ובעצם מהבוקר, כפי שכבר הוזכר והודגש, שבעצם התחיל פה העימות שאולי נמצא כאן בסבירות גבוהה, בסוגריים אני רוצה להגיד שמפקד מחוז תל אביב ביקש שאני אעצור אותו בבוקר, כך הוא דיבר איתי בבוקר, ואני שמח שדיווחתי לו תוך כדי נסיעה לכאן שאכן הוא נעצר בזמן האמיתי שידענו בוודאות שזה הוא. כפי שתואר קודם, הרכב שנגנב באזור חדרה נותן לנו איש אינדיקציה שנמצא, או לפחות בחשד כזה ואחר, נכנסו ידיעות יותר מאוחרות אחר הצהריים, ובעצם בפעילות המקצועית, הבלתי רגילה, של שני צוותים, האחד של תחנת נעריה ואחד של תחנת אקו, בוצע מעצר תוך כדי מרדף בשטח הפתוח של בני סלע. אני מניח שאתם יודעים שהייתה רגישות, לא הייתה ודאות, מאחר וכרגע אנחנו מדברים על ודאות מוחלטת, מדובר באסיר בני סלע, מאחר עימות מוחלט, שזה האיש, כל שיש לי להגיד הרבה מילות הערכה לפעילות הבלתי רגילה מקצועית של המחוז הצפוני, של יחידותיו, ובעצם בתרומה הנכבדה למעצר של האסיר הנמלט, שבעצם כפי שאתם יודעים, אחד המסוכנים בתקופות האחרונות שנמלט כאן בארץ. הוא אומר בחקירה. שאלות בסוף, פקד המרחב. אוקיי, אנחנו מקבלים את ההודעה בשעה 6:30 על פריסת מחסומים. רגע, לקחת. קיבלנו את ההודעה המבצעית על פריסת מחסומים באזור שלנו. יש מערך מחסומים שנפרס. מדובר על... מחסומים שנפרסים למעשה בכל המרחב, כאשר כל השוטרים יודעים בדיוק מה הם מחפשים ולמה הם ממתינים. מדובר על מחסום שנפרס באזור קיבוץ מושב רגבה. הצוות ערני מאוד למה שנעשה סביבו. למעשה הרכב עוצר במרחק מה מהמחסום, מחבר אורות. השוטרים מזנקים לעבר הרכב תוך שהם משאירים מאחור צוות שימשיך להפעיל את המחסום. מצליחים להגיע לרכב, לראות את החשוד פורק מהרכב ורץ מזרחה. רצים אחריו
שוטר קבע ושוטר חובה שלנו, מתחיל מאבק, למאבק מצטרפת ניידת שמוזנקת לסייע מאקו ומגיעה שניות אחרי שהצוות הזה מגיע עד החשוד. החשוד מתנגד, מנסה לעשות איזושהי מניפולציה על הצוות כדי להטעות אותם, זה לא מסייע, הם קובלים אותו, מובילים אותו לתחנה, בתחנה הוא מזוהה כמעט בוודאות על ידי הקצינה התורנית, קצינת הנוער של התחנה, אילנה. סך הכל עבודה מאוד מקצועית של צוות המחסום והצוות שמגיע לסייע. מה זה? באמת הפעלת תרנות ונחישות עד הסוף, ואני שמח שהגענו לתוצאה הזו. אוקיי, מה זה? שבת שלום לכולם. אני חושב שגם אם היו לוקחים במאי שיביים את התפיסה של בני סלע, אני מסופק אם היה מצליח להרכיב קבוצת אנשים כפי שבפועל תפסה אותו. שוטרים ותיקים, שוטרים צעירים, גברים, נשים, שוטרי חובה, גם שוטר, גם שוטרת, שוטרים יהודים, שוטרים ערבים, שוטרים דרוזים, באמת קבוצה שפשוט עשתה את עבודתה אחרי, כפי שתיארו כאן קודמיי, אחרי מרדף מודיעיני ופיזי שהתנהל למעשה בשעות הבוקר והביא בסופו של דבר ללחידה שלו כאן. צריך אבל לזכור לפינאלי הזו קדמה מסכת שלמה וארוכה של אלפי שוטרים מדי יום באזורים נרחבים בארץ, באזור המרכז, אזור השרון וצפונה, שהיו למעשה עד השעה האחרונה עדיין פרוסים בשטח, עד השעה האחרונה, קרי עד שבאמת המשטרה וידעה באופן הבסיסי והמוחלט ביותר שאכן בני סלע בידיה. לשוטרים האלה מגיע הרבה מאוד יישר כוח על ההשקעה. אישית ראיתי אותם לאורך ימים ארוכים, את הברק בעיניהם במרדף אחרי בני סלע. ראיתי גם את השוטרים הגלויים וגם את השוטרים הסמויים, גם את אלה שקצת הפריעו לעם ישראל וגם את אלה שקצת עזרו לעם ישראל, גם את אלה שעליהם כיתר קצת העם וגם על אלה שהעם לא זיהה אותם ויכלו לעשות את מלאכתם נאמנה. ובסופו של דבר אני מניח שגם דחקו את בני סלע לחפש את מפלטו במקומות שהוא חשב שהוא בטוח יותר, קרי באזור הצפוני. לאזור הצפוני, מה לעשות, יש קבלות גם בתקופות קודמות בנסיבות אחרות לגמרי כאן באזור הצפון, ומי שראה את הצוות שלחד אותו בסופו של דבר, שלושה אנשים עם אומץ לב, עם נחישות, שפשוט תפסו אותו רגע לפני שהוא נמלט מהרכב, ואני מקווה שבאמת בזה תם סיפורו של בני סלע כאיש חופשי שלקח לעצמו חופש ויוחזר לבית האסורים, למקום שהוא ראוי לו יותר מאשר כל מקום אחר לאור מה שהוא עשה. אז באמת יישר כוח למשטרה, אני חייב לומר יישר כוח לציבור שלא התעייף, כולל לו היום, בהעברת מידע למשטרה בנחישות, בזריזות, בצורה מדויקת. ואפשר לומר שהשילוב הזה בין מודיעין של המשטרה, בין מודיעין... זאת התמונה המאושרת של צמרת המשטרה והשוטרים שלחדו את בני סלע לפני שעה קלה, המסיבת עיתונאים התנהלה לפני שעה קלה בתחנת המשטרה בנהריה. אנחנו תכף נראה לכם תמונות, אנחנו מקווים, של בני סלע, כאשר הוא מובל על ידי שוטרי ימ"ר תל אביב, בדרך לחקירה יותר ממצה. מה יקרה איתו בדיוק עכשיו? מן הסתם חקירה ארוכה מאוד וממצה. הפעולה שלו, ואחר כך בעיקר להבין מה עבר עליו
בשבועיים האחרונים שכולם חיפשו אותו. הנה התמונות, לא, הנה התמונות אמורות להיות, תכף זה מגיע, התמונות של בני סלע, ממש לפני דקות אחדות. הנה הוא. הנה. אז כפי שאתם רואים, בני סלע פשוט בוכה. כן. מסתיר את פניו. נסתכל למטה. בעזיקים, הפעם גם ידיים, גם רגליים. כן. וזהו אותו דגמח ירוק. אותו דגמח ירוק, לא אותו ג'ינס שבו הוא ברח. אפשר לראות שהוא לא מזוקן, נכון? את כמה שאפשר לראות. קצת יצא, ירדנו מהתמונה הזאת. תרף נראה עוד פעם את התמונות האלה, התמונות של האנס בני סלע, כפי שהמשטרה מוציאה אותו למעשה גם כדי שיצלמו אותו והציבור כולו מן הסתם יראה את זה. הנה התמונות האלה שוב. מליט את ראשו, מנסה לפחות להסתיר את פרצופו, לא כל כך בהצלחה. אנחנו תכף נראה עוד תמונות שלו. אלה אותן נעלי התעמלות מפורסמות שדיברו על זה שהוא התאמן איתן בריצה. זה מן הסתם שוטרי ימ"ר תל אביב בלבוש אזרחי שנמצאים מאחוריו. אגב, סביב, גם סביב העניין הזה של מי ילווה אותו, יש פולקלור לא קטן בערב הזה שעוד די ידובר עליו. שוטרי אמר תל אביב באו בטיסה מתל אביב כדי שהם יהיו אלה שיקחו אותם, ואני לא אתפלא אם השיירה תורכב מעשרות רבות של שוטרים. אגב, גם שירות בתי הסוהר הציע ללוות אותו, אבל להצלחה כאמור יש הרבה ראשים והרבה אבות, והמשטרה היא זו שבוחרת לקחת אותו לתל אביב. שאלה מעניינת, איזו הבטחה הוא יזכה לה בימים הקרובים. אפשר להאמר שהוא לא יברח. כן, סביר להניח. עושה רושם שהוא ממרר בבכי, ככה זה לפחות נראה מהתמונות החלקיות האלה, אנחנו מראים לך אותם שוב ושוב. כן, לא ספק. זה איזשהו סוודר או סוואטשר שהוא לובש, אבל בכל מקרה זה לא בגדים של שירות בתי הסוהר, זה ברור. וזה גם לא אותו טרנינג שאיתו הוא ברח, טרנינג שהוא החביא מתחת למדי הכלא שלו. מיד אנחנו נדבר עם השוטרים שתפסו אותו, לפחות נשמע אותם כפי שהם דיברו שם בתחנת המשטרה ונקלטו על ידי הצוות שלנו. דיברנו על החקירה שלו, של בני סלע. איזה אינטרס בכלל יש לאדם כזה לשתף פעולה עכשיו עם החוקרים? אין לו שום דבר שיכול לקבל מזה, לא? שאני לא חושב נכון. שום דבר שיכול לקבל מזה, אבל ילחצו אותו. הנה, אסף, אנחנו כבר נמשיך. הנה השוטרים שתפסו אותו, בואו נשמע אותם. יש איזושהי בעיה של סאונד שם, אנחנו עוד שנייה נקבל את העניין הזה. תראה, לפי מה שתאר אסף על את התנאים המחכים לו, אתה יודע, כל שיפור קטן בתנאים יכול לקרום לו. קיבלנו דיווח להקים מחסומים. זה עם רכב מרחק של בערך איזה 80 מטר, שעצר בשוליים לפני שהגיע למחסום. זה עורר חשד אצלנו במחסום, אז אני יחד עם עוד שוטר ניגשנו לרכב הזה, וכשהגענו לרכב אנחנו מזהים מישהו שיוצא מהרכב ומתחיל לברוח שהוא ראה אותנו מגיעים אליו. השוטר שהיה איתי, אשרף, קפץ לעבר הבחור הזה שניסה לברוח. יחד איתו, הצטרפתי יחד איתו לבחור, השתלטנו עליו, שמנו לו אזיק. הזיקים שמנו לו בידיים, בנוסף ניידת שלנו שהגיעה בריצה מהמחסום גם נתנה לו סיוע, ורכב נוסף של תחנת עכו בפיקודו של אייל דניאל גם נתן לנו סיוע במקום, והשתלטנו עליו, הכנסנו אותו לניידת והבאנו אותו בהזיקים לתחנה. הגענו לתחנה, הוא זוהה על ידי קצינת נוער אמירה. וזהו. איך קוראים לך רק שם מלא בבקשה? שייך? שם מלא, שם מלא מדרגה. שם מלא אסף די בראש משמרת בתחנת נערים. רסם, תודה. רסם. רסם. אנחנו יכולים לשאול שאלות או ש... כן? אני מניחה שאתה שוטר הרבה שנים ו... תאר לנו קצת את ההרגשה שלך, רצה לתפוס את בני סלע אחרי שבועיים שכל המדינה מחפשת אותו, מגיע דווקא למחסום שלך. זה הרגשה טובה, זה... יותר הרגשה טובה מזאת אי אפשר לקבל. עושים על האש מחר? תזמין אותי בכיף, אבל שבת לא עושים על האש. יש לך משהו להוסיף על החלק שלכם ב... הצטרף לנו סגן ניצב משה כהן, הוא מפקד תחנת עכו, המפקד שלי. תביא לי את המיקרופון שלו. שם רסה לי על דמיית. מאיפה, מעכו? כן.
כמו שציין אסף, הוא ראש משמר בתחנת נהריה, שמענו את הניידת שלו שמשדרת, שהרכב נעצר לפני המחסום, מיד לא חשבנו פעמיים, יצאנו גם אנחנו לכיוון, היה כמובן תיאור של רכב. כשהגענו למקום קלטנו את הניידת באמת פורקת אחרי החשוד שניסה להימלט, קפצו עליו, מיד פרקנו גם אנחנו, לאחר מאבק של כמה דקות שבהם העצור מנסה להסיר את פניו שלא נזהה אותו, העצור לפעמים של דבר נעזק בידיו. ניסינו לתחקר לו כמה מילים, ואנחנו כמובן עושה כמה דברים שאני לא אמסור. הוא כיסה את פניו כל הזמן, זה הדבר היחיד שהוא ניסה לעשות. בסופו של דבר, לאחר שהוא נכבל בידיו, הוא הובל בניידת 401 לפיקוד אסף לדיב, לתחנת נהריה, שם באמת כמו שהוא ציין קצינת החקירות ויעטה אותו, פה כבר עלה החשד שמדובר אכן באסיר הנמלט בני סלע. לאחר בדיקה באמת אימתנו את זה, ואנחנו שמחים מאוד שעכשיו הוא נתפס ואחרי סורג ובריח. אגב, כשאתם הסתכלתם עליו, עלה לך בראש שזה בני סלע באמת? למרות שידעתם שיש רכב שאתם מחפשים אחריו, ייתכן שזהו? לא עלה לנו כל כך בראש, האמת שהוא ניסה להסתיר את פניו כל הזמן, הוא ממש, גם כשניסינו לתחקר אותו, הוא הסתיר את פניו, הוא לא ניתן לזהות, רק בתחנה שכבר היינו באור יום, שם הכול התנהל בחצץ, מאבק ממש שם בשטח, לא היה ניתן לזהות אותו בכלל, רק בתחנה, כשהיינו לאור והכל רק אז היינו, אמירה באמת הבחינה שזה הוא, ואימתנו את זה. הוא דיבר לכם בערבית, בעברית. הוא מסך כמה פרטים שאני לא אמסור את זה כרגע כדי לא לשלם את הסגירה. אי אפשר לפרט כרגע. אסף, ברשותך אסף. איפה אמיר עכשיו? ידוע שהוא עבריין אלים ואולי היה חשש שהוא גם חמוש. בשביל זה ישר קבלנו אותו שהגענו, השתלטנו עליו, קבלנו אותו והיה לנו שליטה מלאה עליו. הוא לא התנגד, אבל לא יכל להתנגד. השתלטנו עליו ישר, שמנו לו אזיקים והוכנס לניידת במיידי. אוקיי, זה לא מול נהג כזה, אני אסביר. סליחה? מי הצוות שתפס אותו? היינו שלושה שוטרים סך הכל, אני, אסף והאסף. הצוות הראשון שהגיע אליו זה הצוות של נהריה, אסף זה... זה אשרף. ברשותכם, רק מפקד המרחב ומפקד התחנה צריכים לעלות להערכת מצב עם הממ"ז, קיבלנו את מה שצריך. רק את אשרף בבקשה. אשרף, מה השם המלא? אשרף אבין. אשרף מה? אבין. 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 תחושה שלי כמו... תחושה של כל שוטר. שמחים, זה שמח. שאלה אחת, אסף לא בלערבי, לא שמחת לכלי התקשורת בשפה הערבית. לא יודע, אם בערבית מותר לי. לא, לא, לא. עכשיו, רגע, מה הבעיה? אלא בתו בעת קיפים סיקטור, בני סלע. כן. רגע, לא שומע. רק שנייה, רק שנייה. כן, אני רוצה להנסיבת שתומעים עם החסיכים שתפסו. בלערבי, לא שמחת לכלי. תן לו שדבר בהם, לא יודע. דבר בהם. טוב, אז רסם אסף דיב והשוטר בשם אשרף שלא הצלחנו לקלוט את שם המשפחה שלו ורב סמל אייל דניאל, אלה שלושת השוטרים שמביאים סוף לפרשה המביכה והמפחידה הזאת של בריחת בני סלע קצת במקרה, ללא התנגדות, זאת אומרת, דיברו איתנו על קצת התנגדות, אפילו קצינים בכירים, הם אומרים לא התנגדות, יותר איזשהו סיפור שהוא ניסה למכור להם, והרבה מאוד גאווה אסף בכך שהם הצליחו לתפוס אותו בסופו של דבר. כן, ושימו לב, בני סלע כל הזמן מנסה להסתיר את פניו, הוא נמצא מן הסתם בסערת רגשות, ואנחנו רואים בתמונות שהוא גם בוכה. כמה פרטים קטנים, שימו לב שהפעם לא לוקחים צ'אנסים, ובני סלע עזוק ברגליו. ובידיו מוחזק על ידי שני שוטרים, ולפי מה שאני מצליח לזהות, האזיקים הללו הם גם נצורים. אז משטרת ישראל עושה בערב הזה סוף סוף את לקחים. העבודה. כן, ללא ספק. תגיד לי פעם אחת, למה עוזקים מישהו באזיקים לא נצורים? מה ההיגיון בזה? זאת אומרת, עזוב את בני סלע. שמה זה אסיר, למה... שיהיה לו קצת יותר נוח בידיים, אזיקים נצורים, הם קצת יותר לוחצים. וכאשר אסיר כמו בני סלע, במשך חודשים ארוכים, בכל ליווי שהוא עבר, הוא השתולל והתחנן וביקש שיסירו לו, אז יכול להיות שפשוט לא נצרו לו כדי שישב בשקט ביום שישי בבוקר בזינזנה. בוא אסף, רק נעבור על פי מה שאנחנו יודעים, מה עומד לקרות איתו מעכשיו. בלילה הזה, אולי כבר זה יצאה השיירה, יצאה הפמליה של בני סלע בדרכה לתל אביב.
הוא נלקח על ידי שוטרי ימ"ר תל אביב, שהם אלה שניהלו בעצם את החקירה לאיתורו, הם אלה שגם יחקרו אותו עכשיו. בימים הקרובים, אני מניח לפחות בשבוע הקרוב, ינסו לדובב אותו ולהוציא ממנו אינפורמציה. האינפורמציה היא פחות חשובה לסעיף שבו הוא יואשם, הפרת משמורת חוקית, כי לכולם ברור שהוא ברח ועכשיו הוא נתפס. בעיקר ינסו להבין מה עבר עליו בשבועיים האחרונים. וכמובן לאתר מסעים אם היו כאלה, כי נכון. גם אותם צריך להניש. ועד הרגע זה לא ידוע למסעים כאלה שהיו עליהם. כן. מה שאנחנו גם דיווחנו לאורך הערב, אתה בעיקר, זה על התוצאות השונות שיהיו למעשים שלו עליו, מעבר למשפט שיערך לו על אותה עבירה, גם תנאי כליה חדשים שאתה סיפרת לנו עליהם, אולי תחזור על העניין הזה. כן, בני סלע החל מהערב מכונה מה שנקרא אסיר הפרדה ארצית, שזה פחות או יותר הקטגוריה השמורה ביותר או הגבוהה ביותר שאפשר לתת לאסיר בעל סיכויי בריחה גבוהים כמו שלו. יש 100 כאלה בארץ ששומרים עליהם. הפרדה ארצית זה אומר שאתה נמצא באגף מסוים בכלא בדרגת הסיווג הגבוהה ביותר, תא קטן, שמור, סגור, בלי מגע עם העולם החיצון פחות או יותר. זה אומר שאתה נעול בתא 23 שעות ביממה על שותפים לתא, כמובן שאין מה לדבר, שעה טיול ביום בחצר הטיולים שבכלא, שבה הוא לא יוכל לבוא במגע עם אסירים אחרים. זה אומר ביקורים מצומצמים, על ניקוי שליש ממאסרו כמובן שאין מה לדבר בשנים הקרובות, וישמרו יש עליו. יש סיכוי גם לבן אדם כזה, נגיד שמעכשיו הוא האסיר הכי טוב בעולם, יש לו עוד סיכוי לקבל את השליש הזה או שזה כבר בלתי הפיך? קשה לי להאמין עם היסטוריה כזאת ועם פרסום כזה שהוא זכה לו בשבועיים האחרונים, אבל אם עוד 20 שנה שבהן הוא יהיה מופת להסיר בכלא, הוא יופיע בפני שופט, אז לשופט יהיה את שיקול הדעת להחליט. הנה עוד צילום סטילס בדיוות ויינט של בני סלע, פה הפנים שלו נראים, יש איזה חתימת זקן. זקן כאן, כן. כן, ואיזה הרש אבית של בכי או משהו כזה. זו תמונה ממש שצולמה כנראה לפני שעה קלה בידי השוטרים שמעבירים אותו. מצטרפת אלינו שוב רינה גרינברג, דיברנו איתך גם בשלב מוקדם יותר, עכשיו את בתחנת המשטרה בנהריה עם הניידת שלנו, מה את יכולה לספר לנו משם? רינה, סליחה לשמוע אותנו? כן, בואי תספרי לנו על התחושות שם בנהריה במשטרה. מתח, התלהבות, התרגשות, כולם מתפעלים ממה שקרה, שסוף סוף תפסנו אותו, את בני סלע. כן, אולי תתארי לנו שוב את הרגע בו זיהית אותו לראשונה. חזרתי משומרת לכיוון נהריה, בערך 100 מטר לפני המחסום. ראינו מחסום וראיתי רכב לבן נוסע לאחור בטיסה בלי אורות, עם אור קטן בצד שמאל. זיהינו את הרכב, התקדמתי קדימה לכיוון המחסום, ראיתי שתי שוטרים, הודעתי להם, אמרתי להם, יש רכב שבורח מכם בלי אורות. היו שתי שוטרים שהתחילו לרוץ לכיוון הרכב ברגל. התקדמתי עוד כמה מטרים לכיוון השוטרת, לכיוון המחסום, אמרתי לה שיש רכב שבורח שמנסה להימלט, תזעיקי עזרה. היא הזעיקה עזרה ואז כנראה תפסו אותו. נסעתי הביתה ובטלוויזיה שמעתי שתפסו אותו, ובדיוק אותו מקרה, ובמקום שראינו אותו התברר שאנחנו תפסנו אותו. ועכשיו את באזור של תחנת המשטרה או במקום אחר? כן, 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 אני באזור המשטרה. מה מביא אותך לשם? זה סקרנות על האיש הזה שהאיש שפה בתפיסתו, איך הוא נראה? לא, פשוט הודעתי למשטרה שזו אני שראיתי את הרכב, ואמרו לי, תגיעי לתחנה. זאת אומרת, את עומדת לתת שם עדות? את עומדת לתת שם עדות? כן, נתתי עדות. נתתי עדות למי שביקש. טוב, רינה גרינברג, תודה רבה לך שוב על הרעיון הזה. אסף, אנחנו חוזרים אליך, אז דיברנו על אסיר הפרדה ארצית, דיברנו על זה שתשליש הוא כבר כנראה לא יראה, ועל חקירה ארוכה שעכשיו מצפה לו, בעיקר כי המשטרה תרצה לדעת איך הוא בדיוק שרד את השבועיים האלה. כן, ללא ספק, והימים הקרובים יהיו מאוד מעניינים מבחינת האינפורמציה שאולי תצא
מחדר החקירות, כי אין לזה הרבה תקדימים. אנשים שהצליחו במשך שבועיים להימלט מכל כך הרבה שוטרים ואזרחים שרוצים לתפוס אותם. אני אדבר אולי מילה לצמרת המשטרה, אפרופו המלצות ועדת ירון. שם אין מהמלצות פרסונליות נורא משמעותיות, אבל השר לביטחון פנים, גם ברעיון שהוא נתן ידיעות אחרונות, גם במקומות אחרים, כל הזמן רומז שהוא מתכנן מהפכות, וגם מהפכות אולי פרסונליות. יש לנו איזשהו מושג מה תוכניותיו של השר דיכטר כדי לנער את המשטרה, תוכניות שהוא מבטיח לנו כבר חצי שנה ויותר, ועדיין לו קורמות עור וגידים? אבי דיכטר בעיקר משחק את התפקיד של תחזיקו אותי. הוא עשה את זה גם בוועדת זיילר שהציג אותה. שאגב, עוד הנחות מחכים למסקנות. נכון, שהציג אותה, הציג אותה כקו 300 של המשטרה, ומאז שום דבר לא קרה, הוא יושב על הגדר וממתין למסקנות שלה. את זה הוא הגדיר כרעידת אדמה של 7 בסולם דיכטר. אז ברמה הפרסונלית, רעידת אדמה בתקופה הקרובה לא תהיה. כי ניצב דוד צור, שחלקו, שיש ויכוח על חלקו במחדל, כן, משמעותי או לא משמעותי, יישאר בתקופה הקרובה בתפקידו. לגבי סיכוייו להתמנות למפכ"ל, אנחנו נצטרך להמתין ולראות בחודשים הקרובים. שמונת השוטרים הנוספים, קציני הסיור, קציני הליווי, שוטרי הליווי, סביר להניח שרובם לא יישארו בתפקידם, יועמדו לדין משמעתי כזה או אחר. התאריך המעניין הוא פחות או יותר אזור אפריל. כי בעוד חודש, ועדת זיילר תפרסם את מסקנותיה, ואז נראה איזה חלק היא מייחסת למפכ"ל ולשוטרים האחרים. אבל באזור אפריל פחות או יותר השר לביטחון הפנים יצטרך להכריע מי יהיה המפכ"ל הבא. האם הוא מאריך למשה קרדי את הקדנציה בשנה נוספת, ואז פחות או יותר שומר על הסטטיות, אולי הסטטיות הבינונית במשטרת ישראל, או שהוא ממנה מישהו אחר. וזאת ההזדמנות שלו תהיה לעשות את רעידת האדמה שאליה הוא כל כך מכוון. כלומר, יש דיבורים על כך שהוא יביא מישהו מבחוץ, אולי את עופר דקל שהיה סגן ראש השבק. כולם ממתינים בדריכות לאזור חודש אפריל-מאי. עד אז אני לא מניח שיהיו מהפכות גדולות, המערכת תנסה בעיקר לייצב את עצמה. בוא נלך לפז שוורץ, נמצאת בתחנת המשטרה בנהריה. פז. ספרי לנו קצת על הנסיבות בהן יצא בני סלע ונתפס על ידי הצלמים. האמת שהכניסו אותנו פנימה כדי לצלם אותו, הוא בעצם נמצא כרגע בחדר חקירות סגור, הוא נחקר בשעה הזאת. אנחנו ביקשנו אישור להיכנס לפוטו אחד ואישרו לנו, ובעצם כך צילמנו אותו. הוא לא בא במגע לא איתנו ומעבר לחוקרים בעצם לא עם אף אחד אחר. בזמן הקרוב הוא יצא מכאן מלווה בשוטרים ובעצם יובא לתל אביב, למחוז תל אביב, אבל כרגע הוא סגור בחדר חקירות. ונמצא איתי כעת אשרף עבד, רשת, בעצם אותו שוטר סיור שהוצב במחסום סמוך לנהריה ובעצם תפס את בני סלע. בוא נשמע בעצם איך נראה היום שלך. בעצם אתה הוצבת בעקבות מידע שהגיע לתחנה, נכון? לתחנת נהריה. זה שמחה לכולנו, לכל השוטרים. אני גם שמח שנתפס, שכל המצב נרגע, בלי תקבורים. אתם הגעתם לנקודה שבה הצבתם מחסום, בוא תספר לנו איפה ומתי. זה היה בסביבות שעה שבע, שש וחצי, שבע, משהו כזה. קיבלנו קריאות מהאזרחים שרכב מסוג הונדה עושה פרסה ומנסה להתחמק מהמחסום, לחזור, חזר. ניגשנו אני והשוטר, השוטר שלי בשם אסף, ניגשנו למקום, ראינו בן אדם שיוצא מהרכב וסוגר את הדלת ומנסה לברוח. אתה יכול לספר לנו איך הוא נראה? איך הוא נראה כאילו? הוא נראה כזה מבוהל, לחוץ ובגדג. עכשיו השותף שלי, אסף, אמר לי, תרד מהניידת ותנסה לתפוס אותו. אני, איך שירדתי מהניידת, ראיתי אותו כבר הלך ריצה, רצתי אחר, קפצתי עליו, והצלחנו לעזוק אותו ולעצור אותו עד התחנה. הוא אמר משהו? מה, הוא מלמל בערבית, אנחנו מבינים. אני לא בזה, אבל הוא רק בכה. הוא רק בכה, בוכה, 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 לא הפסיק. שאלתם אותו משהו? קראתם לו בני? הוא הגיב לקריאה הזאת? לא, בהתחלה לא. רק כשהגיע לתחנה,
הוא כבר אמר שהוא קוראים לו בני, בתחקור. הוא סיפר בתחקור שקוראים לו בני? כן, שוטרים שאלו אותו, הבינו את התמונה שלו מהיומן, ואיך שזהינו, דומה, מה דומה, אמר אני בני. אספר לכם, הוא אישר שהוא אכן בני סלע. הוא התנגד בזמן המעצר, בזמן שאתה קופץ עליו, הייתה שם איזושהי קטטה או שזה היה... הוא התנגד, אבל לא ממש התנגדות, לא יודע מה, אבל הצלחנו עליו. אני לא הרגשתי שהוא התנגד, אבל הצלחתי עליו. אמר המפכ"ל שהיה קשה לזהות אותו, לא הצלחנו להבין מדוע הוא היה... נכון, בהתחלה היה קשה לנו לזהות אותו, עד ש... העברנו אותו ועצרנו אותו עד התחנה, עד שהוא הודע שהוא בן ישראל. למה היה קשה לזהות? כל הארץ מלאה שלטים באים. בהתחלה ראינו אותו אזרח רגיל, וחשבנו איזו שבלה, עד שזיהינו אותו בתחנה. זה יום מאוד שמח בשבילך. כמה זמן אתה במשטרה, תספר לנו? אני ב-5/12, שנתיים. שנתיים בצבא. עוד 11 חודשים אני משתחרר. מאיפה אתה בארץ? אני מכפר ג'ת הגללית. זה בטח היום הכי מוצלח שלך בשירות. אני... איך שראיתי, כן. זה חבל על הזמן. דיבר איתכם מפכ"ל המשטרה, מפקד המחוז, שוחחו איתכם עם הצוות שלי? כן, זה ברור, זה לשוחח איתנו ולדבר איתנו. זהו. היה תקופה מאוד קשה על המשטרה, ירדו עליכם, על השוטרים. אני אישית, אני עשיתי 3 תגבורים. נסעתי ליד תל אביב כדי לאתר ולחפש אותו, ויום אחד בצפת גם. זה היה יום קשה, קר, סבלנו, זה מאוד קשה, קשה לכל השוטרים, לא רק לי. נספרת ככה ראשון שתפסת אותו? אני כן, אני הראשון שתפסתי. קשרת לספר לאימא, לאישה, לנסות? אני דבר ראשון התקשרתי לאבא שלי. מה אמרת לו? אמרתי לו, אני עוד לא בטוח, אבל כנראה נתפס בני סלע על ידי. על ידי ועוד שוטר שהשתתף, אסף דיפ, קוראים לו אסף דיפ, שהשתתף איתי על מנת לעצור אותו. תודה רבה לך, אשרף, כל הכבוד. תודה רבה. זהו, אז אלו הדברים בעצם מפי אותו שוטר שתפס את בני סלע, אותו הצוות שתפס אותו, ואנחנו נמצאים כאן עדיין, מחכים לרגע שבו יוציאו את בני סלע מחדר חקירות, יובילו אותו למחוזית המשטרה ומשם למחוז תל אביב להמשך חקירה. שוורץ, תודה רבה. אסף, בעניין הזה צה"ל מאוד מיומן בלקחת בקטעים כאלה את החיילים, את המפקדים ש... השתתפו בעניין הזה, להציג אותם, להוציא מזה את המקסימום התקשורתי. יש למשטרה מנגנונים בשביל להמשיך את המומנטום הזה הלאה מיום שישי הזה? יש לה מנגנונים, ויש לה גם יועץ תקשורת חיצוני מאוד מוצלח, שמרוויח גם הרבה מאוד כסף, והם תהיו בטוחים, יסחטו את הלימון הזה עד הסוף. יהיה פסטיבל שימשך ימים אלה. הוא מאוד אוהב להעניק חופשות ונופשונים, ולפנק את השוטרים האלה בענייני התש הקטנים האלה שהם מאוד חשובים. נקודה אחת מבלבלת בדברים שאמר אשרף, והעניין הזה שבשלב די מוקדם בני סלע אמר, קוראים לי בני. כאילו, כשאתה חושב על כל הטביעת אצבע והסיפור סביב הסימן שאלה, כן, לא, אולי זה היה קצת מנופח מעבר לממדים האמיתיים. אני, יכול להיות שזה היה מנופח, אבל אם הייתם שומעים את ההיסטריה של כל האנשים ששוחחנו איתם בטלפון, שתוך כדי נסיעה עם סירנות וצ'קלקות ניסו לברר פרטים ולא הצליחו כל כך להבין. גם המפכ"ל פה ברעיון אמר את זה. מי שנכווה ברותחין נזהר בצוננין, כן, הם לא רצו לא לדעת את זה לא בוודאות גדולה. כן. בוא נלך לכתבה שהכין כתבנו ערן אבות, שמסכמת את התפיסה של בני סלע היום בערב. הנה. שבועיים בדיוק, זה הזמן שעבר מאז ברח האנס בני סלע מידי המשטרה בתל אביב, ועד שנתפס הערב על כביש אקו נהריה. הנחת העבודה שלנו הייתה שככל שהמצור אחרי בני סלע ימשיך, כך הוא יחוש נרדף וככה נוכל למנוע את מותיו החופשיות. ביממה האחרונה התקבלו במשטרה מספר דיווחים על כך שסלע נראה באזור הצפון. בשעות הערב המוקדמות התקבל דיווח קריטי מקרוב משפחה רחוק של סלע, שטען שהאנס יצר איתו קשר, בעקבות כך הוקמו מחסומים באזור הצפון. מפקד מחוז תל אביב ביקש שאני אעצור אותו בבוקר. כך הוא דיבר איתי בבוקר, ואני שמח שדיווחתי לו תוך כדי נסיעה לכאן, שאכן הוא נעצר
בזמן האמיתי שידענו בוודאות שזה הוא. בניסלה הסתובב כך מסתבר בהונדה סיביק לבנה שנגנבה הבוקר מאזור חדרה. קצת לפני השעה 8 הגיע סלע ברכב הגנוב למחסום סמוך למושב רגבה, וכאשר הבין שאם יעבור בו יעצר, החל לנסוע לאחור בפרעות וחלף על פני הנוסעים העמומים שהודיעו למשטרה על הרכב החשוד. השוטרים שעמדו במחסום החלו לרוץ לכיוון רכבו של סלע שנעצר בשולי הכביש. כאשר הגיעו אליו השוטרים, סלע עוד ניסה לשכנע אותם שהוא ערבי, אך השוטרים הבינו כי מדובר בסלע ועצרו אותו. כשהגענו לרכב אנחנו מזהים מישהו שיוצא מהרכב ומתחיל לברוח שהוא ראה אותנו מגיעים אליו. השוטר שהיה איתי, אשרף, קפץ לעבר הבחור הזה שניסה לברוח. יחד איתו, הסתרפתי יחד איתו לבחור, השתלטנו עליו, שמנו לו אזיק, אזיקים שמנו לו בידיים. בנוסף, ניידת שלנו שהגיעה בריצה מהמחסום, גם נתנה לו סיוע, ורכב נוסף של תחנת עכו, בפיקודו של אייל דניאל, גם נתן לנו סיוע במקום, והשתלטנו עליו, הכנסנו אותו לניידת, והבאנו אותו באזיקים לתחנה. סלע נלקח במהירות למשטרת נהריה. בשעות הללו סלע נחקר בנהריה, לשם הגיע כל צמרת המשטרה והשר לביטחון פנים, שערכו מסיבת עיתונאים במקום. אחת הפרשיות המביכות בתולדות המשטרה הגיעה לסיומה המעשי היום. עכשיו הגיע הזמן לתיקונים ומסקנות קשות. אנחנו מיד נחזור עם עוד דיווחים מתחנת המשטרה בנהריה ונסכם את הדרמה הזאת. הפסקת פרסומות קצרה. אם ימ"ר תל אביב שיוביל אותו לכיוון תל אביב, פז שוורץ, שומעת אותנו? כן, אני שומעת אתכם. ברגעים אלה מוציאים את האסיר ומסתיר את פניו. אנחנו ממש איתו בשיירה, הוא מסתיר את פניו, מסרב לדבר. השוטרים עוטפים אותו מכל כיוון, הצלמים כמעט מוחצים אותנו כאן, אבל ממש מתפתחת כאן ממש תגרה. תגרה. נכנס. כן, יש שם המולה טבעית מאוד. המולה רבה מאוד, נכנס כרגע למכונית המשטרה, ואתם שומעים את הצפירות האלה. בני סלע יוצא מתחנת המשטרה בנהריה, חפות ברגליו ובידיו, מרכין את ראשו, מסרב להתראיין, המצלמות אחריו. אבל בני סלע עזב כרגע את תחנת משטרת דימונה, אותה תחנה ששוטריה הצליחו לתפוס אותו לאחר שבועיים. כן, קצת פז שוואר קצת התנתקה לנו, תכף חברו אותה בחזרה, תחנת משטרת נהריה כמובן. אלה התמונות מקודם, התמונות שברגעים שבהם הוציאו את בני סלע לצילום, כדי שכולם יראו שאכן הוא נתפס. כאמור, בשניות האלה בני סלע יוצא, מוצא מתחנת משטרת נהריה על ידי ניידת של ימ"ר תל אביב, שתוביל אותו לכיוון תל אביב, בשיירה שתתפור בוודאי בשמחה לאורך הדרך. פז שוורץ איתנו? כן, אולי אתם יכולים לשמוע את הסירנות, אותן סירנות השמחות שיוצאות מכאן מתחנת נהריה, כשבתוך רכב המשטרה מובל האסיר הנמלט בני סלע, אחרי שבועיים שהוא התרוצץ חופשי במדינת ישראל, נתפס היום, ומכאן הוא בעצם מובל למחוז תל אביב. הוא הובל כשהוא בעצם מסתיר, ככה חופן את ראשו ומסרב לדבר איתנו, מסרב להתייחס. כבול בידיו וברגליו, כאמור מסרב להתייחס לא לשאלות, גם לא לנסות, כשניסינו לצלם אותו, פשוט מסתיר את ראשו. אבל הוא כרגע מחוץ לתחנת נהריה, אתם שומעים את הסירנות, המון צפצופים של תושבים פה, יש פה הרבה מאוד שמחה היום בנהריה, עיר שלא זוכה לסיקור בדרך כלל, והיום יש פה שמחה רבה גם בתחנת המשטרה, גם בקרב השוטרים, וההמשך מכאן כבר בחדרי החקירות בתל אביב. כן, פז שוורץ, תודה רבה לך. ראינו שוב את התמונות של ההוצאה אל הרכב, ואיפשהו בתוך ההמולה אולי הצלחתם לראות את בני סלע חופן את ראשו בידיו ומנסה לברוח מהצלמים ומהפלאשים. אסף זוהר, סיכום שלך, אנחנו רוצים לסכם.
קצת מדהים לראות, אחרי שדיברנו בשבועיים האחרונים על ליווי אסירים, הדרך שבה משטרת ישראל מלווה אנשים מסוכנים, לראות את התמונות הללו שבשם היחצנות והרצון להראות לכולנו שהנה בני סלע בידיים שלהם. אל תהרוס להם. אז סליחה, לא אהרוס להם, אבל שבועיים מאוד מביכים בתולדות המשטרה באים לסיומם המוצלח. חיפושים מאוד נרחבים ומשטרה שבשבועיים האלה הצליחה להוריד את הפשיעה בעשרות אחוזים. נקווה שזה יימשך כך גם בשבועות הבאים, שלא ישקטו על השמרים. אסף זוהר, כתבנו למשטרה, אנחנו רוצים מאוד להודות לך על הערב הארוך הזה. עופר, תודה גם לך, אנחנו נפרדים בשלב הזה. תודה, עדכונים נוספים כמובן גם מחר. להתראות, ביי.